אז שבוע 12, מבוא לתכנות מדעי. עכשיו אני רוצה לסכם אתכם, מה אנחנו רוצים מתוכנה, מה אנחנו רוצים מכל שאלה. כן, דרישות מתוכנה. כן, כל הסמסטר כתבנו קוד, תוכנות, אבל מה אנחנו רוצים מתוכנה? דרישה ראשונה, ובעצם בה טיפלנו כל הסמסטר, קוד חייב להיות נכון, נכון? הוא צריך לעשות מה שמבקשים. אז דרישה ראשונה היא קריטית, כמובן, נכונית. זה עשינו עד עכשיו. בנינו תוכנות שאמורות לעשות מה שצריך. זה סופר קריטי וסופר חשוב. נכון. עוד כמה דרישות אני רוצה להזכיר לכם. קוד קל להבנה ולתחזוקה. בדרישה הזו לא התעמקנו הרבה, אבל הדגשתי לכם שכאשר אנחנו כותבים תוכנה, אנחנו לא רוצים לסבך אותה בלי סיבה. אנחנו לא רוצים לרשום משהו מסובך. עדיף שקוד יהיה פשוט, ככל שיותר קל להבין את הקוד, יותר קשה לטעות בו. ויותר קל להבין אותו, אם לנו יותר קל להבין, גם לאנשים אחרים יותר קל להבין, נכון? אנחנו לא רוצים לקרוא למשתנה שסופר שולחנות בשם אפל. כי זה משהו שהופך את הקוד לפחות קיים. אז על הדרישה הזו אנחנו לא התעמקנו, אבל אמרנו זה גם חשוב. עוד כמה דרישות. מהירות. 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 או יעילות. כאן אנחנו דיברנו קצת על ספריית טיים, שמאפשרת לנו למדוד כמה זמן קוד מסוים רץ. והיום אנחנו נדבר על סיבוכיות, שזאת דרך נוספת יותר אמינה להבין עד כמה הקוד שלנו יהיה. אז זה עדיין לא עושים. ויש עוד דרישה 4, אמינות. מה זה אמינות? אתם לא רוצים שהתוכנה שלכם יתרסק. אתם לא רוצים לקבל בזמן הריסה של תוכנה מסך כזה כחול, או לא יודע מה, פתאום מחשב עושה ריסטארט. נכון? לא אוהבים את זה. או טלפון עושה ריסטארט. אתם משחקים במשחק בטלפון, ופתאום עושה ריסטארט. אתם מפעילים זום לקורס, ופתאום מחשב עושה ריסטארט. לא, אנחנו לא רוצים שתוכנה שלנו תפול ככה באופן לא, שלא תעבוד בצורה לא אמינה. אז זה גם היום נדבר קצת על אמינות. זה היום. וכאן יש מנגנון שקוראים לו מנגנון טיפול בחריגות, זה מה שנלמד היום. חריגות. זה לא טוב, חריגות. בסדר, אז היום נדבר, עכשיו נדבר על חריגות, בסוף שיעור נדבר על סיבוכיות, ואתם רואים, זה דרישות מהקוד. יש עוד דרישה אחת, לא הזכרנו אותה בפירוט, קוד חייב לעצור, כמובן, קוד, תוכנה חייבת לעצור, חייבת לעצור. זה מוסתר איפשהו באחד. כן, אם אתם כתבתם קוד לחישוב, אני יודע, עצרת של מספר, וקוד שלכם, תוכנה שלכם לא עצרת, אז זה לא טוב, היא רצה, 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 ואנחנו לא יודעים, צריך לחכות, או שכבר אין תשובה, אפשר להפסיק. אז קוד כמובן חייב לעצור. בסדר, אלה הדרישות, אפשר לתת להם משקל שונה, תלוי בתוכנה, אבל נכונות זה סופר חשוב, אין מה להגיד, נכונות זה סופר חשוב. מהירות ויעילות זה גם מאוד חשוב, חברים. אם אתם עושים תוכנה לשוק ואתם לא מספיק מהירים, מתחרה שלכם יעשה תוכנה יותר מהירה וימכור אותה, כי היא עובדת פי 10 יותר מהיר. יקנו את התוכנה שלו. קל להבנה וקל לתחזוקה זה גם כן חשוב, כי תוכנה שכתבתם צריך לתחזק אותה אחר כך לאורך שנים, ואמינות זה גם חשוב. אם אתם כותבים תוכנה לבית חולים שתפעיל רנטגן, חשוב לכם שהיא לא תיפול בזמן רנטגן. חשוב לכם לבדוק שהיא לא תיתן קרינה יותר גדולה ממה שצריך. אז קוד חייב להיות גם אמין, צריך להיות מוגן, כן, מאיזושהי סיבה. רגע, אבל תחזוקה מה זה אומר שכאילו הוא יכול לרוץ על כל מחשב, זה הכוונה? לא, תחזוקה, כתבת קוד
היא רצה, אבל עוד שנה צריך לשנות משהו, כי אם משהו ישתנה. אז האם קל לשנות קוד, שהוא תמשיך לרוץ בצורה נכונה, אז זה בעצם להתחזק אותו לאורך שנים. כאילו בגלל המערכת של המחשב. כן, משהו השתנה, את רוצה קצת לשנות, או למשל, או, כתב תוכנה, מכרת אותה, ועוד חצי שנה מישהו מצא באג. את רוצה לתקן באג. עד כמה זה קל לתקן באג. אז כן, כל הדברים האלו, זה טוב. חברים, בפועל, רוב המשאבים זה לתחזק תוכנות, זה לא למכור אותה. פניתם, מכרתם, ופתאום עוד חודש מישהו מצא באג, עוד חודשיים מישהו מצא באג, עוד שנה יצא אלגוריתם טוב יותר. אז בעצם רוב הזמן אחר כך לוקח לכם לתחזק מה שמכרתם. וצריך תמיד, אם מוכרים משהו, לשים לב לזה שצריך גם אחר כך לתחזק מה שמכרתם. מכרתם משהו שנראה עובד, ופתאום זה לא עובד. צריך לתקן, לתקן. אוקיי. אז היום אנחנו נדבר עכשיו על אמינות, ובסוף שיעור על סיבוכיות. בסדר, אז זה בגדול. אז אנחנו מתחילים את החלק 3 כאן, הרצאה 11, exception and error, חריגות וטעויות. אז אנחנו נזכיר סוגים שונים של טעויות בפייתון, אנחנו נלמד מנגנון חריגות בפייתון, ונראה איך המנגנון מאפשר לנו להתמודד עם נפילות לקוד. זה כזה חלק תיאורטי, וקצת יש פה גם חלק של הפייתון. סוגים שונים של טעויות. דיברנו על זה, אני חושב, בשיעור 2 קצת. בואו נרחיב. אז אפשר לחלק טעויות לסוגים שונים, בדרכים שונות. בגדול אפשר להגדיר מה שנקרא syntax error וsemantic error. סינטקס אירור זו טעות פשוטה. אתם כתבתם משהו לא לפי חוקים של פייתון. פייתון מחכה לנקודתיים בסוף לולד קוד, אתם כתבתם נקודה פסיק. צריך לשאום שווה שווה שלוש, כתבתם שווה שלוש. כתבתם משהו לא לפי חוקים של פייתון, זה טעות סינטקטית. פייתון מגלה אותה כאשר אתם מריצים את הקוד, ומחזיר לכם סינטקס אירור. זה אחת הטעויות הפשוטות, כי פייתון מגלה אותם ועוזר לנו לתקן. הנה כאן יש דוגמאות, תשימו לב, שלוש דוגמאות, כולם syntax error. כאן כתוב משהו לא לפי חוקים של הפייתון. מה הבעיה כאן בדוגמה הראשונה? אתם רואים, הוא עוזר לנו. נקודתיים. אין פה נקודתיים. זה syntax error, זה לא לפי חוקים. כאן גם syntax error, כאן פייתון לא מבין, אומר invalid syntax. מה כאן invalid syntax? מתחיל במספר. נכון, זה אמור להיות שם משתנה. אבל שם משתנה לא יכול להתחיל עם מספר, אז זה לא משהו שהוא לא לפי חוקים ופייתון לא הבין. syntax error. גם כאן יש syntax error. יש כאן כאילו פעולת השמה. יש פה לכאורה שם משתנה שווה 2. אבל if זאת מילה שמורה, אז היא לא יכולה להיות שם משתנה. גם כאן יש syntax. אלה טעויות פשוטות. אתם כותבים משהו לא לפי חוקים, פייתון רואה את זה, ונופל, ותוכנה לא רואה. כאלה טעויות קל לקרות. כי פייתון לא ייתן לכם להריץ קוד. אז עד שיש syntax error, אתם מתקנים. אבל יש גם טעויות סימנטיות. סימנטיקה בעברית זה משמעות. קוד רץ, אבל הוא עושה משהו שלא רציתם, או שהוא לא עושה משהו שכן רציתם. אז אם יש לכם semantic error, קוד רץ, לכן קשה לתפוס semantic error. תוכנה עובדת, אבל משום מה לפעמים עושה משהו שלא צריך. טעויות כאלו יותר קשה לתפוס, חברים. כי קוד רץ, אבל לא עובד נכון, או שלפעמים עובד נכון, ולפעמים לא עובד נכון. מה semantic error בשורה אחת? קשה לתפוס. מה? זה לא כפול, זה כאילו אתה עושה משולש. לא, זה לא חזקה, בן אדם רצה חזקה. יש שתי כוכביות. כן, וב-C זאת חזקה. ב-C כותבים ככה חזקה. גם ב-C++, גם ב-Java. בהרבה שפות, מי שיודע לתכנת בשפה אחרת, הוא יודע שזה חזקה, שזה בסדר. מה זה סורט? זה עושה משהו אחר לגמרי, שזה לא מה שאנחנו רוצים, אז כאן צריך לרשום את זה. וזאת טעות, חברים,
שקשה לתפוס אותה לבן אדם שיודע שפת תכנות אחרת. כי ב-99% משפות תכנות, זה תקין, זה חזקה. אבל בפייטון... איגור, מה זה סורט? שנייה, שנייה, לאט לאט, אנחנו עדיין בשורה אחת. אתה קצת מקדים אותנו. אז קודם כל בוא נסגור עם חזקה. אז חברים, תשימו לב, גם לי זה קרה, זאת טעות שקשה לתפוס. כי אתה חושב, אתה מכיר הרבה שפות, אז אתה חושב, זה 2 בגובה 5, וזה רץ. רק שזה עושה מה שלא צריך, כי זה בפייטון, זה לא עובד. כאן, מה הטעות כאן? בן אדם רצה להדפיס מיליון. אז הוא התרגל שמיליון אפשר לשום ככה במסיקי. אבל לא, זה לא מדפיס מיליון, זה מדפיס 1, 0, 0. אז גם כאן קוד רץ, הוא לא יקבל כאן נפילה. הוא לא יקבל כאן נפילה. אבל זה לא עובד כמו שצריך. זה טעות סינטקטית, קשה, טעות קשה. כי קוד עובד, אבל הוא לפעמים לא עובד. טוב. אז טעות כאן זה פסיקי. עכשיו, מי שאל אותי? גל, אתה שאלת? כן. מה זה סורט? יש פה מתודה סורט. מה עושה מתודה סורט? היא ממיינת. רשימה. אם זה מתודה של רשימה, אל מרמז לנו שזאת רשימה, אז היא ממיינת. קוד הזה עובד, הוא לא נופל. אבל מה כאן טעות? מתודה סורט לא מגזירה שום דבר. אם תסתכלו, מתודה סורט לא מגזירה שום דבר. אז מה בן אדם מדפיס? נאנה. כנראה הוא רצה להדפיס רשימה ממויינת. אני חושב, אנחנו לא יודעים. אבל כנראה הוא רצה להדפיס רשימה ממויינת. אבל הוא מדפיס נאן. זה גם סימנתי כאילו. אז כאן, אם אתם רוצים לתקן, אני לא יודע מה הוא רצה, אבל אפשר לעשות אל סורט, למיין את הרשימה, ואז פרינט אל. כנראה הוא רצה לעשות את זה. קודם למיין ואז להדפיס. אז סימנטיות, טעויות סימנטיות קשה לתפוס. וכדי לתפוס אותם קיים מנגנון שקוראים לו דיבאגינג. זה נלמד גם כן היום. אוקיי. אז זה לגבי טעויות סימנטיות, ברור חברים? זה טעויות שלא נעימות. אתם כתבתם תרגיל בית, זה כאילו עובד, אפילו לפעמים זה עובד נכון, אבל לפעמים זה עושה משהו שלא צריך. ואתם צריכים איכשהו להבין איפה יש טעות, זה מרגיז. אוקיי. וסוג שלישי, זה טעויות זמן ריצה. זה לא סינטקטי טרור, זה לא סימנטי טרור, זה פעלתם קוד, הוא רץ, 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 ופתאום בח, נופל. טעויות זמן ריצה. שקורות רק בזמן ריצה, הן לא קורות, אין טעות בקוד. כלומר, קוד כתוב לפי כללים, אין טעות סינטקטי. וכמו שאמרתי לכם, חברים, טעות זמן ריצה זה משהו גרוע. תחשבו, אתם כתבתם תוכנה שיודעת שבן אדם משתמש במכונית. כן? בעצם התוכנה שלכם שולטת, משלטת במכונית, ומכונית בעצם נסעת בעזרת תוכנה שלכם. תחשבו, ופתאום בזמן נסיעה יש טעות ריצה, טעות זמן ריצה. פתאום מכונית עומדת באמצע כביש, יש לי טעות, אני עושה ריבוק. זה קטסטרופה, נכון? זה נחסום. אז טעויות זמן ריצה זה משהו שמאוד מאוד לא רוצים, עוד פעם, בתרגילי בית, בסדר, זה תרגילי בית, אבל בזמן אמת לא רוצים טעות זמן ריצה, זה משהו שיכול להביא לאסון, אם זה במטוס, אם זה בבית חולים, אם זה בתנועה, זה משהו שלא טוב. הנה דוגמה לטעות זמן ריצה. תשימו לב כאן, מבחינת סינטקס אין טעויות, כל כאן כתוב, בצורה סינטקטית זה נכון, פעולת השמה, אינפוט, קריאה לפונקציה אינפוט, פעולת השמה, קריאה לפונקציה אינפוט, הדפסה, חלוקה, מבחינת סינטקס אין פה טעות. אבל יקרה כאן טעות זמן ריצה. M נציב Y0, אז אפשר לחלק ב-0. יש פה הרבה סוגים של טעות, יש לפני זה, מה שאמרת נכון, יש פה טעות לפני זה. אם אתם מריצים את הקוד... מספר, בשיח אינפוט של אינט. יפה. אם אתם מריצים את הקוד, אתם מקבלים בזמן ריצה טעות. Type error, אי אפשר לחלק, string, string בסטרינג. זאת טעות זמן ריצה, ותשימו לב, זה סוג שלו. לטעויות זמן ריצה יש סוגים, שמות. אז זה סוג של הטעות הזו. Type error, יש טעות בסוג של משתנה. אוקיי. נתקן.
מתקנים. הנה תיקון, שמנו כאן אינט, מריצים שוב, ופתאום שוב נופל. למה עכשיו זה נופל? כי בן אדם שם במקום y 0. ומה קיבלנו? טעות זמן ריצה מסוג אחר. תשימו לב, זה גם, תמיד אתם מקבלים סוג של טעות. זה קוראים לזה exception. exception, חריגה. זה סוג של טעות, זה מה שקרה. אז קרה כאן exception, חריגה, וזה סוג, זה השם שלה. חלוקה באפס. האם כאן אפשר לקבל עוד טעויות? לא מסוג הזה ולא מסוג קודם? איך אפשר עוד לקלקל את הקוד שהוא נראה בסדר? השנייה נראה לך. אתה מכניס, לא. כן, כן. אתה מכניס אולי תו ולא מספר. יפה, יפה, יפה. עוד סוג של טעות, יפה מאוד. תודה. אוקיי, אתם רואים? קוד סופר פשוט, שלוש שורות, הוא יכול ליפול בהרבה מקרים. X שווה אינט, אינפוט, Y שווה אינט, אינפוט, פרינט, X חלקי Y. ועכשיו במקום X אני מכניס מילה, Hello. אתם רואים? יש שוב טעות, חריגה. ועכשיו טעות מסוג value error. הערך לא נכון. גם זאת טעות זמן ריצה. ותשימו לב, זה לא טעות סינטקטית, ולא טעות סימנטית, זה טעות זמן ריצה. זה חריגה. קרה משהו חריג בזמן ריצה. עוד דוגמה. אתם פותחים קובץ, BBB, זה פרסומת ל-BBB, כן. אתם פותחים קובץ BBB.txt, וקובץ לא קיים, אין כזה קובץ. מקבלים חריגה מסוג input-output error. זה סוג של חריגה. וקוד נופל, תוכנה נופלת. אז יש הרבה סוגים של טעויות בזמן ריצה. וחברים, במקרה הגרוע ביותר, זה מה שקורה. עוד פעם, אנחנו בתרגילי בית לא רואים את זה, אבל במקרה הגרוע ביותר זה יכול לקרות. וזה יכול להיות אסון. ואם זה לא אסון, זה יכול להיות לא נעים. אתם קניתם משחק יפה, אתם משחקים, משחקים, ובסוף משחק קרה לכם כזה דבר. וכל מה שהרווחתם הלך לאיבוד. זה לא נעים. אם זה לא אסון, אז בכל מקרה אתם לא רוצים שכזה דבר יקרה. אז מסקנות, צריך לדעת לטפל בכאלו מקרים, כדי להקטין סבירות שזה יקרה. אי אפשר לטפל בכל החריגות בעולם, כי עדיין יכול לקרוא משהו, לקרוא. אבל לפחות בחריגות פשוטות אנחנו היינו רוצים לטפל. אז הנה המשפט המפתח. בפייתון קיים מנגנון של חריגות שמאפשר להתמודד עם מקרים כאלו. ועכשיו נכיר אותו. זה משהו יחסית פשוט, יש שם דברים טכניים יותר מתקדמים, אבל אנחנו לא ניכנס לדברים הכי טכניים, אני רק אראה לכם בגדול איך משתמשים במנגנון הזה. אוקיי? אז הנה אני רוצה להתחיל מדוגמה. אני הראיתי לכם משהו דומה כבר פעמיים, שיעור קודם וגם מתישהו לפני זה, אז זה המנגנון, שבסופו של דבר הוא די פשוט. רק שהוא מנפח את הקוד שלנו. קוד שלנו מקטן הופך לגדול. אז תסתכלו מה עושים כאן. הקוד הרגיש, קוד שיכול ליפול, אתם כותבים אותו בבלוק של טראי. כאילו אתם אומרים לפייתון, תנסה. זה חשוד, זה יכול ליפול, תנסה. אבל תהיה זהיר, תיזהר. אז כאן ראינו שיש לנו בעיה להפצות המרה לאינטג'ר לפעמים, ראינו שיש לנו לפעמים בעיה לחלק, אז כאן שמנו את זה. ועכשיו, אחרי שקוד הזה שצריך להיזהר יסתיים, או בזמן שהוא רץ, אתם אומרים מה יכול לקרות ואיך לטפל בזה. אז אם קרה חריגה מסוג הזה,
zero division error, אז מה שצריך לעשות זה להדפיס, divisor must be not equal zero. ואם הייתה חריגה מסוג value error, צריך להדפיס למשתמש, אתה נכנסת non-numerical input, אתה צריך לתת מספר ונתת לו מספר. ואם הייתה חריגה, אתם רואים בלי טיפוס. בלי טיפוס זה אומר מכל סוג שהוא. אם קרתה איזושהי חריגה, לא מסוג זה ולא מסוג זה, אז פשוט מדפיסים unexpected error. לא יודעים, קרה איזשהו טעות. מה זה else? לא קרתה שום בעיה, לא הייתה שום חריגה, הכל עבד בסדר. אם הכל עבד בסדר, מדפיסים תוצאה. אז ככה זה עובד, עוד פעם נדגים את זה ביחד. אבל זה המנגנון. פייטן... מה זה value error? אתה פה, value error זה אומר שאתה נכנסת כאן, במקרה הזה, string. ניסית להפוך אותו ל... אוקיי. בעיה עם ערך. הבנתי. כן, כן. אז חברים, שוב, אנחנו שמים בבלוק try, קוד חשוד. אל תשימו כאן קוד לא חשוד. אם יש לכם שורה קוד, אני לא יודע, A שווה 1. A שווה 1 זה קשה לדמיין שזה יכול ליפול, A שווה 1. אלא אם כן אין לכם זיכרון במחשב, אני לא יודע מה. אז לא צריך לשים כאן כל דבר. בטראי שמים קוד שעלול ליפול, ואז מנסים לתפוס בעיות. אם יש בעיה מסוג כזה, מדפיסים הודעה כזו. אם יש בעיה מסוג כזה, מדפיסים הודעה כזו. אבל אם יש בעיה, בכלל לא יודעים מאיזה סוג, לא מסוג כזה ולא מסוג, מאיזשהו סוג, כותבים unexpected error. בכלל קרתה טעות שלא ציפים. אם אין שום בעיה, else זאת אומרת שאין שום בעיה, מדפיסים תוצאה. רגע, ואם נגיד הוא תופס שזה חלוקה באפס, ועושה print, הוא מסיים, הוא לא ניגש ל-else יותר? נכון, כי זה else, נכון. מתי קורה else? אם כל מה שלפניו לא עבד. כן. אבל תראי את זה עכשיו, כן. בעצם, אם הוא מדפיס את ה-exception, אז זהו, קוד נגמר. כן. בוא נריץ את זה. זה עובד גם בקוד סקייפר, גם בפייתון. נגיד, כן. אז בואו נעשה לזה try. try, תנסה. זה בלוק חדש, אז צריך להדפיס את זה. צריך להזיז את זה. גם חלוקה נעשה בתוך הבלוק, כי אם זה חלוקה באפס זה ייתן לנו טעות, נכון? אוקיי, ועכשיו אנחנו מנסים לתפוס את הטעויות. except zero division. error print 0 אם יש טעות מסוג מה זה אמר? value error יש פה נקודתיים מיותרים כאן אם יש טעות מסוג value error מדפיס print bad value ואם לא קרתה טעות ראשונה מסוג זה, לא קרתה טעות מסוג זה עדיין יש טעות מסוג שאנחנו לא יודעים מהו בכלל אז נדפיס סתם error כי לא יודעים מה קרה, אבל קרה משהו אבל else, אם הכל בסדר, אם אף טעות, אם לא תפסנו אף טעות, אף חריגה, או הייתה חריגה, נדפיס result, משהו כזה. else זה קורה רק אם לא הייתה טעות, כי זה אחרת. בואו נרשום כאן זה לבד. בוא נריץ את הקוד. בוא נריץ קוד בלי טעויות. 12, 3, וזה ידפיס לנו תשובה. תשימו לב, אין כאן טעות. הכל בסדר, אז אף חריגה לא עבדה, וקיבלנו תשובה. מצוין. עכשיו בוא נעשה טעות. נגיד X זה מילה hello. עכשיו תקרה חריגה, מסוג value error,
אז הוא הדפיס לנו מה שכתוב ב-accept value error. הנה, הוא הדפיס לנו bad value. קרתה טעות, exception value error תפסה אותה, והוא הדפיס לנו הודעה bad value. אבל תשימו לב, אין כאן קריסה. הכל יפה. טעות, התוכנה נגמרה, הדפיסו לנו bad value. והוא לא חיכה ל-Y, נכון? הוא לא הביא לך לעשות input נכון, Y. נכון, קרתה חריגה בשורה 2. נכון. הוא כבר עצר, כן. תשימו לב, אם קורית חריגה באיזושהי שורה כאן, אז הוא עוצר והולך ל-exception, כן. נכון. הוא לא חיכה ל-Y. בואו ננסה לתת לו 0. אז X זה 12, Y זה 0, הפוך. תעשה הפוך, הפוך. כן, הפוך, עשיתי X חלקי בוואי, כן. בסדר. 12 זה 0, הנה חריגה 0 value. בשורה האחרונה קיבלנו חריגה מסוג חלוקה ב-0, 0 division error, קיבלנו הודעה 0 value. זה המנגנון, עוד מעט אנחנו נרחיב, אבל בסופו של דבר מנגנון פשוט. מה החיסרון של מנגנון? תשוו. 13 שורות קוד, לעומת 3 שורות קוד. מה יותר קצר? ברור שזה יותר קצר, נכון? אבל מה יותר אמין? זה יותר אמין. זה קוד יותר מוגן, פחות עשוי ליפול. אבל יש פה מלא כאילו תקלות שהן לא צפויות. נניח, אם אני עכשיו פותח קובץ, והפתיחה של הקובץ נכשלת, יכולים להיות הרבה סיבות למה הפתיחה נכשלה, יכולים להיות הרבה סיבות למה יש שגיאה בקוד הזה. אם על כל אחת אני צריך לעשות אקסט. לא לכל אחת, לא, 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 זו שאלה, קודם כל שאלה טובה, שאלה טובה, עוד מעט נראה. אוקיי, אז זה דבר ראשון. תשימו לב, בואו אני אשלח לכם קודם קוד, אם מישהו רוצה לשמור אותו. אוקיי, אני שולח לכם בצ'אט. בואו נחפש צ'אט. קודם כל אני אשלח לכם בצ'אט. אוקיי. עכשיו תסתכלו. אפשר לעשות פתרון אחר. תסתכלו מה אני עושה, אני מוחק את זה. אם קרתה אקספשן מכל סוג שהוא, תדפיס אירור. זה יעבוד בסדר. אם קרה, אם לא כתבתם סוג אקספשן, זה אומר מכל סוג שהוא. אז עכשיו, אם אתם עושים משהו לא נכון, אתם מקבלים תמיד אירור. מה החיסרון שבגישה זו? אתם מקבלים אירור, אבל אתם לא... אתה לא יודע מה הטעות שלך. נכון, אז בסדר, תלוי בשינה. כן, תלוי בשינה. קודם כל תלוי בשינה. לפעמים אתם רוצים שמשתמש שלכם יקבל הרבה מידע, ולפעמים אתם לא יכולים לצפות על כל הטעויות, אז אתם נותנים פחות מידע. לפעמים אם קורה אירור, אנחנו רק מדפיסים, אבל תוכנות אמיתיות, אם קורה אירור, הם גם מייצרים קובץ חדש, קובץ לוג, ובקובץ לוג הם כותבים תיאור של בעיה. הייתי במצב כזה, מספנים היו ככה, קראתי לפונקציה כזו, ואז קראתה טעות. אז כל המידע הולך בזמן נפילה בקובץ טקסט, ושם מי שרוצה אחר כך מתכנת יכול לקרוא, לפתוח את הקובץ ולהבין למה קראתה טעות. זה גם אפשר לעשות, אבל זה יותר מתקדם, לכאן אנחנו לא נעשה את זה. אז מה עדיף כאילו שלהשאיר את ה... להשאיר את ה... להגיד לו מה הייתה תקלה או להגיד כאילו אקספט? לא, עדיף להגיד איזה תקלה הייתה, אבל את לא תמיד יודעת לדעת כל התקלות האפשריות, אבל בגדול עדיף אותה להגיד, כן. עדיף, כאילו בבחירת מגדל עדיף לפרט, כן. אבל זה לא משהו שתמיד עדיף, בדרך כלל עדיף, כן. אוקיי, זה לגבי פרינט, ויגאל שאל לגבי פתיחת קובץ, זה בדיוק בשקפים הבאים. אוקיי, בסדר חברים, זה ברור? אוקיי. כן, זה השני. כן. בסדר. פתיחת קובץ יהיה לנו עוד מעט. אז ככה נראה מנגנון. זה קצת תיאוריה, בואו נראה מה יש כאן. אז אתם כותבים בלוק של טראי, ובבלוק של טראי אתם כותבים את השורות קוד שבהם יכולה להיות חריגה.
אחר כך אתם מנסים לתפוס אותה. אתם כותבים accept, סוג של חריגה, ולפעמים יש חריגות שגם מקבלים פרמטרים. אנחנו לא ניפגש כאלה, אבל יש גם כאלה חריגות, שבנוסף לסוג חריגה יש גם פרמטר. אוקיי, אז אתם כותבים כל הסוגים של חריגות שאתם רוצים לתפוס. אם תפסתם חריגה, אז זה מתבצע accept של חריגה מתאימה. אם לא קרתה חריגה, מתקיים statement, ואז finally, הוא מתקיים בשתי מקרים, הייתה חריגה ולא הייתה חריגה, בדוגמה שלנו לא השתמשנו. אתם רואים, כתוב כאן זה optional. אז finally מתקיים גם אם הייתה חריגה וגם אם לא, אנחנו לא השתמשנו בזה. וזהו, וסוף של כל החלק הזה הוא נגמר. זהו, זה כבר המשך קוד רגיל. יש פירוט בשקף הבא. אז תשימו לב, המשתנים של בחריגות זה optional, אנחנו לא נשתמש בהם, ולא נשתמש בפיינלי, אבל לפעמים משתמשים. אז אצלנו זה מקרים יותר פשוטים, אבל הסיפור מלא כך הוא נראה. רגע, אז אנחנו בלי הפיינלי הזה? מה אתה אומר? אנחנו לא משתמשים בפיינלי? אנחנו לא, אלא אם כן בספר אתה יכול לקרוא. כן. Okay. תסתכל, מתי אתה תרצה להשתמש? נגיד, אתה, לא יודע, יצרת מערך מאוד גדול שתופס הרבה זיכרון, ופתאום משהו נפל, או משהו לא נפל, ואתה רוצה לשחרר זיכרון, אז בפיינלי אתה יכול לשחרר זיכרון, כי אין טעם לתפוס אותו אם אתה לא צריך. אנחנו בקורס לא נתקל. אבל זה יכול להיות שימושי. אפשר להסביר שוב את פיינלי? להסביר פיינלי? כן. כן, אוקיי. פיינלי הוא מתבצע, קודם כל זה אופציונלי, לא צריכים אותו תמיד, לא חייבים אותו תמיד. הוא מתבצע בסוף גם אם לא הייתה חריגה, וגם אם כן הייתה חריגה. הנה דוגמה לשימוש בפיינלי, אנחנו לא נשתמש בקורס. תחשבו שכאן לפני, איפשהו אתם יצרתם רשימה, בגודל, לא יודע, מיליון, מיליארד של הבייטים, ונגיד אתם רוצים למחוק אותה, אז אפשר למחוק אותה, לשחרר זיכרון בפיינלי. קרתה חריגה, לא קרתה, צריך בסוף לשחרר את הזיכרון. אז כאן אפשר למחוק אותה, לעשות לה דיליט. זה דברים של ניהול זיכרון, אנחנו לא נתקל בהם בקורס, אבל זה אפשרי, רק שתדעו שיש כזאת דבר. אז אם יש לי, כאילו, הייתה לי, כמו עם הקובץ הזה שאמרת שהוא לא, כאילו, שירת הדוגמה, שהוא לא, כאילו שהוא לא קיים. כן. אז אם קובץ לא קיים, את אומרת תודה, אין קובץ כזה וזהו. יש לנו כאלה דוגמאות, תנו לנו אותם. אז רק אם אני מצליחה לקרוא אותו, אז אני עושה שחרור? למשל, אבל אז זה יהיה כאן, זה יהיה פה. כי פיינלי עובד תמיד, גם אם את מצליחה וגם אם את לא מצליחה. אז אם את פתחת קובץ ואת רוצה לסגור אותו, אז זה כאן. לקרוא ואז לסגור. יהיו עוד מעט תראו דוגמא. בקיצור, אנחנו לא נשתמש בפיינלי, רק שתדעו שהוא קיים. הוא מאפשר גישה יותר, עבודה יותר גמישה. אז כאן יש בעצם הסבר. מחשב מנסה לבצע קוד שנמצא בין try ו-accept, את הקוד הזה. ואם בזמן ביצוע של הקוד שכתוב כאן, אין טעות, אם הכל בסדר, הולכים לכאן, ועד הסוף. אבל אם קרתה טעות, פייטון מנסה לבדוק האם יש exception מסוג מתאים. אם יש exception מסוג מתאים מאותו סוג, אז בעצם מה שקורה זה מה שכתוב כאן בתוך הבלוק. אם אין exception מסוג מתאים, אז לא תפסנו. אתם יכולים לקרוא כאן, exception בלי שם של טעות, מתבצע עבור כל חריגה, עבור חריגה כלשהי, ובלי חשיבות לטיפוש שלו. ופיינלי מתבצע תמיד, ללא תלות האם הייתה חריגה או לא, אנחנו לא נשתמש. ועכשיו אני אראה לכם עוד כמה דוגמאות, עם הקובץ ומסוג אחר. בסדר חברים? בואו נראה עוד כמה דוגמאות.
אוקיי, כאן יש טעות, חריגה, מסוג name error, שם בעיה בשם, x שווה 1, z שווה x פלוס r, r לא מוגדר, חריגה, זה הסוג שלו, יש הרבה חריגות, אז זה סוג של טעות. כאן מחלקים 1 ב-0, זה סוג של חריגה, 0 division error. ועכשיו אנחנו נראה דוגמה שימוש בחריגות כאשר עובדים עם קבצים. אוקיי, שימוש במנגנון טיפול בחריגות בעת עבודה עם קבצים. אוקיי, הנה דוגמה פשוטה. כאן דווקא יש פיינלי, אבל זה סתם, זה לא קריטי. אנחנו מבקשים ממשתמש שם של הקובץ, input שם של הקובץ. ואז אנחנו רוצים לפתוח את הקובץ. אבל אנחנו יודעים שזה יכול ליפול. אם לא קיים כזה קובץ, יהיה לנו טעות זמן ריצה. לכן אנחנו שמים את הפקודת open ב-try. תנסה לפתוח קובץ. תנסה. אם קרתה טעות מאיזשהו סוג, נפילה מאיזשהו סוג, תדפיס לנו bad file name. אם לא קרתה טעות, תדפיס לנו מה שאתה קראת מקובץ. ופיינלי כאן הוא מדפיס goodbye בשתי מקרים. קרתה טעות, לא קרתה טעות, זה תמיד מדפיס לנו goodbye. זה סתם, אין לי זה תועלת, זה רק דוגמה. אז כאן אם אתם מריצים, אתם תמיד תקבלו goodbye. יש נפילה, אין נפילה, נכון? כי פיינלי עובד תמיד. פיינל. הנה דוגמה לתוצאה סופית. בדוגמה הראשונה, משתמש הכניס bbb.txt, אין כזה קובץ, אז קיבלנו הודעה, exception, bad file name, ואז finally הדפיס לנו goodbye. בדוגמה שנייה, משתמש הכניס, grades.txt, יש כזה קובץ, ואז הוא מדפיס לנו, אז else עבד, אז הדפסנו את מה שהייתה בשורה ראשונה בקובץ, תעודת זהות של סטודנט וציון שלו, ואז שוב finally הדפיס לנו goodbye. תסתכלו האם דוגמה הזאת ברורה? פיינלי כאן מיותר, זה רק לצורך דוגמה. עוד פעם, המנגנון הזה הוא טכני, אבל הוא חשוב. בתוכנות אמיתיות הוא מאוד מאוד חשוב. בסדר? אפשר להמשיך? אוקיי. אז בקיצור חברים, שימוש במנגנון חריגות נותן לנו קוד יותר ארוך. אתם רואים, כאן רק שתי שורות וכאן מלא שורות. אבל יש לו יתרון, הוא נותן לנו קוד יותר אמין, יותר מוגן, פחות באגי. אנחנו לא ביקשנו מכם בתרגילי בית להשתמש בו, כי אם הייתם בכל תרגיל בית, מוסיפים try, accept וזה, זה היה עושה פי שתיים יותר עבודה. אבל תזכרו ותדעו, בעבודה אמיתית משתמשים בו מלא. מאוד חשוב לעשות קוד אמין. אוקיי. הנה עוד דוגמה. זה דוגמה, לא, הנה עוד דוגמה. כאן יש פונקציה, ראינו משהו דומה פעם, count words, היא מקבלת שם של הקובץ, file name, ומדפיסה את מספר מילים בקובץ. אז פונקציה שמקבלת שם של הקובץ, ומדפיסה כמה מילים יש בקובץ. לא מחזירה שום דבר, אתם רואים, אין פה ריטור. איך קוד עובד? אנחנו פותחים את הקובץ, אנחנו קוראים מקובץ כל מה שיש בו, שורה אחת עם כל מה שיש בו, עושים ספליט
את המחרוזת של כל מה שהיה בקובץ מחלקים למילים, וסופרים כמה יש מילים, ומדפיסים כמה יש מילים. זה משהו פשוט. מה הבעיה עם הקוד הזה? הוא יכול ליפול. למה הוא יכול ליפול, למשל? קובץ לא נמצא. אם אין קובץ, אחת הסיבות שאין קובץ, למשל, נכון. אז זה קוד שהוא בסדר, אבל הוא לא מוגן, הוא לא מטפל, אין פה טיפול בחלקות. ולכן אפשר לעשות את מה שהיה קודם ככה. זה שינוי קטן. אנחנו בבלוק טריי פותקים קובץ ומנסים לקרוא ממנו. אם קרתה טעות מסוג input-output error, מדפיסים input-output error. אם לא קרתה טעות, עושים מה שצריך. מחלקים את המחרוזת למילים, מחשבים אורך של המחרוזת ומדפיסים. איגור, כן. אני צריך לזכור את, את כל הסוג התקלות שיש, יש מלא סוגים, לא? נכון, לא צריך. אוקיי. נכון. זה לא תמיד גם פשוט, כי אתה לא תמיד... בדרך כלל פונקציות שנחשלות מחזירות ערך שלילי או אפס, נכון? אז אפשר פשוט לעשות אם איזושהי פונקציה נחשלה שווה אפס, אז לעשות אקזיט. או משהו מהסגנון. אפשר, תלוי, תלוי, כן, אבל גם אפשר, כן. זה עובד עם אופן? אני יודע שזה עובד ב-C, לכן אני שואל אם זה גם עובד בפייתון. אופן זה ייפול לי פשוט, אתה לא תספיק. אם יש טעות זמן ריצה, אתה לא יתפוס, זה פשוט נפילה מיד. הוא לא ממשיך. אי אפשר לעשות if open שווה מינוס אחד אז exit? תלוי, תלוי, צריך לבדוק, כן. תלוי מי ראשון נכשל, תלוי בפונקציה. אבל לפעמים בזמן נפילה הכל עוצר פשוט, וזהו. אוקיי. בסדר, אז תלוי בפונקציה, זה צריך לבדוק, אני לא יודע בדיוק, תסתכל, open יש שימושים אחרים באופן, אנחנו למדנו שימוש כזה, אוקיי, אז כאן יש טבלה עם סוגים של, לא הכל, זה לא כל הטעויות שיכולות לקרוא, זה לא כל הטעויות שיכולות לקרוא, אבל זה חלק מהם, ויש מלא, overflow error, מספר יותר מדי גדול, אתם רואים, גם זה יכול לקרוא, יש מספר יותר מדי גדול, import error, אתם עשיתם אימפורט לקובץ, אבל יש טעות, אין כזה אימפורט, לא יודע. אינדקס אירור, השתמשתם ברשימה באינדקס שלא קיים. יש הרבה סוגים, זה לא כל הטעויות, אבל יש מה. בסדר. זהו, זה לגבי מנגנון של חריגות. יהיה לכם אולי אחת, שתי שאלות בתרגיל בית, לעשות משהו עם המנגנון. עוד פעם, לקורס שלנו זה פחות קריטי, זה רק חלק מהחומר, אבל כמו שאמרתי, בעבודה אמיתית זה משהו מאוד חשוב. כי קוד לא מוגן, קוד לא יציב, קוד לא אמין, זה קוד שאין בו הרבה. רק בבית ככה להריץ אותו מדי פעם. אבל זה אי אפשר למכור כזה דבר, היום לא יקנו קוד שלא מוגן ולא טוב ולא כלום. איגור, אבל למה... כשיש, למה כאילו ה-identation error הוא זמן ריצה ולא כאילו... זו שאלה טובה, זו שאלה טובה. כי כאילו נגיד בספיידר הוא כן מראה לי שאלה. זו שאלה טובה. זה נראה כן, צריך להסתפקל באינטרנט, אני לא יודע, כן, זה נראה קצת יותר. אז אני יכולה כאילו, אם אני קשה לי לראות איפה עשיתי את ה... כאילו את ה... אם יש לי בעיה עם ה-identation, אז אני יכולה כאילו להשתמש במנגנון הזה, בשביל שזה יעזור. בוא נראה, זה אני, עוד פעם, בוא נראה. בוא ניקח משהו. כי הרבה פעמים קורה שכאילו אני מפספסת את זה, ואז בגלל הדבר הזה. אוקיי, זה גם כנראה תעבוד זמן ריצה. רואה, כן, סינטקס error. אבל כאן הוא כתב סינטקס error, בסדר, בוא נסתכל. האם בכלל אפשר לקבל את זה? y שווה 2. איקס שווה שלום. בספיידר הוא נותן... הכל בספיידר הוא מסמן, אבל בואו נראה. כן, את רואה אינדנטיישן אירר, זה טעות זמן ריצה. אוקיי. אינדנטיישן אירר. אבל בדרך כלל לא נופלים בו, כי רואים כאן את האיקסים, נכון? כי... נכון. אני אפילו לא זכרתי שיש כזה, אבל כן. בסדר. זהו. זה החלק של חריגות.
מגדל הנר אנחנו עשינו. עכשיו גם חלק חשוב, דיבאגים. זה חלק לא תיאורטי ופרקטי. זה כלים שיכולים לעזור לכם לחפש טעויות. זה בעצם החלק שמלמד איך לחפש טעויות. אוקיי, בוא נשום, ציור. בוא ניקח את הצבע שחור. לא, שחור לא רואים. אוקיי, זה החלק שמלמד אותנו איך לחפש טעויות. בספיידר. זה קצת דומה לויזמות, עכשיו אני אסביר איך זה עובד. אז אנחנו רוצים ללמוד כלי שמאפשר לנו לגלות טעויות בקוד. קוראים לכלי הזה דיבאגינג. ללמוד איך לעשות דיבאגינג בספיידר ולראות דוגמאות. זה משהו די פשוט. אז קודם כל, מה זה דיבאגינג? איזה הגדרה מוויקיפדיה? זה פרוצס שבו אנחנו מחפשים טעויות בקוד ומתקנים אותן. זה בא ממילה באג, ג'וק. אוקיי, אז אם אתם תסתכלו בקוד סקייפטר, יש פה כזה כפתור שנקרא דיבאג. רואים? זה מה שאפשר לנו לעשות דיבאגינג. אוקיי, בואו נעשה איזושהי דוגמה, נראה לכם איך זה עובד. בואו נשום פונקציה שבודקת האם מספר ראשוני ונראה איך זה עובד. def x prime x if x שווה שווה אחד return no false נעשה false. אוקיי, for i in range 2 x, כן, זה קוד פשוט, if x אחוזים i שווה שווה 0, return false, זה לא ראשוני, ואם הגענו לסוף, return true. נכון, זה פונקציה לא סופר יעילה, שבודקת האם מספר ראשוני. מקווה שאין בה טעות, וכאן קוד x שווה input, בוא נעשה num שווה input, enter num, print is prime x, משהו כזה, print. אפילו בוא נעשה את זה קצת יותר ארוך. res שווה is prime x, print res, בוא נעשה ככה. אוקיי. מה הוא מתלונן? צריך ירשיים, ירשיים. כן, קודם כל את זה. הוא מתלונן כאן, print, לא end, res. אה, זה בכלל לא צריך. אוקיי. יש עוד טעות? נראה בסדר. לפחות אין כאן טעויות. אבל אינט, לא? נכון, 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 יפה מאוד. אוקיי, תודה, יפה. אוקיי. אז זה קוד פשוט. אפשר להריץ, לבדוק האם הוא עובד קודם כל. הנה אני מכניס כאן, לא כאן, לא בקוד, אני מכניס כאן 12. זה לא ראשוני. שוב, 23. אופס, לא כאן. 23, זה כן ראשון, אז נראה שעובד. איגור, למה עשית ככה ולא עם שורש בפנים? בסדר, כי אנחנו לומדים עכשיו דיבאגינג. אוקיי. אז זה קוד עובד, אבל נגיד הוא לא היה עובד, נגיד היה משהו לא נכון, נגיד כתבתם כאן true, וזה לא יעבוד כמו שצריך, כי בלבלתם. מה שמאפשר לעשות דיבאגינג, חברים, זה דומה לקוד ויזואליזיישן בקוד סקייפטר. אפשר להריץ קוד שורה-שורה ולראות מה קורה בזיכרון כאשר אתם מריצים קוד ולראות, לחפש טעות. אז כדי להריץ דיבאגים, אתם לוחצים כאן על דיבאג ולוחצים כאן על דיבאג, אז בעצם זה Ctrl F5.
אתם רואים עכשיו יש כאן חץ, הוא כאן, זה אומר עכשיו מתבצעת שורה זו, ויש כאן מה שנקרא סטפ, Ctrl F10, תעשה סטפ הבא, אז אני לוחץ Ctrl F10, והחץ עכשיו כאן, עכשיו מתבצעת שורה זו, אני לוחץ Ctrl F10, מחשב שואל איזה מספר אני תכניס מספר, אני לוחץ 12, לוחץ Enter, ותשימו לב מה אתם רואים כאן, ב-Variable Explorer, יש משתנה נאם, מטיפוס אינטג'ר, תופס בזיכרון אחד, בערך שלו 12. עכשיו אנחנו כאן, אתם רואים זה מודגש בצבע אחר, יש פה חץ, אני לוחץ Ctrl F10, שורה 12 קרתה לפונקציה is prime, נתנה לה נאם, קיבלה ממנה תשובה, ושמרה אותה במשתנה רז. אז משתנה רז הוא משתנה בוליאני, שמסביע לערך true. ובשורה האחרונה אנחנו מדפיסים true, ועכשיו יש עיתון, סוף תוכנה. אז זהו, הוא הדפיס לנו, דיבאגינג הדפיס לנו true, ש-12 זה מספר ראשוני. אבל אנחנו יודעים שהוא לא ראשוני, נכון? קרתה טעות, אבל לא גילינו אותה. למה לא גילינו אותה? כי כאשר אנחנו רצנו קוד שורה-שורה, מה שעשה סטפ, זה מה שעשיתי סטפ, נכון? הסטפ הזה, חברים, הוא לא נכנס בתוך הפונקציות. הוא מריץ שורה-שורה בקוד ראשי, אבל הוא לא נכנס לתוך הפונקציה. אם אתם רוצים להיכנס לתוך הפונקציה, אתם רואים, יש כאן סטפ אינטו, תעשה קצת בפנים. אז אם אתם רוצים כאן להיכנס לפונקציה is prime, צריך לעשות לא סטפ, אלא סטפ אינטו. כדי להיכנס לתוך הפונקציה ולראות למה יש טעות. אז בואו נעשה שוב דיבאגינג, כי לא מצאנו טעות. אתם רואים, יש פה טעות ולא מצאנו. אז שוב אני מריץ דיבאגינג, Ctrl F5. שורה ראשונה מגדירים פונקציה, זה בסדר. סטפ. כאן מקבלים אינפוט ממשתמש, ראינו שזה עובד, זה בסדר. סטפ. אבל, הנה עשה סטפ. מספר, צריך לתת לו מספר. אבל עכשיו חברים, אני לא רוצה לעשות סטפ, אני רוצה דווקא להיכנס לתוך פונקציה is prime ולראות מה היא עושה, כי שם אני חושב יש טעות. אז עכשיו עושים סטפ אינטרו, Ctrl F11. אז אני לוחץ Ctrl F11 ותסתכלו איפה יהיה חץ הירוק. הנה, עכשיו אנחנו בפנים. ואנחנו מריצים את הפונקציה, Ctrl F10, אם x שווה 1, לא 1, ריטוט. עכשיו אני בודק האם הוא מתחלק ב-2, האם 12 מתחלק ב-2, כן, ועכשיו אני כאן רואה שיש כאן return true, וזה לא נכון, כי צריך להיות false, עכשיו אני רואה שכאן יש טעות, עכשיו אני מגלה שיש כאן טעות, אני עושה debugging, יש פה stop, מצאתי שטעות היא כאן, אני שם כאן false, ותיקנתי טעות. אז ככה בעזרת step או step into ו-debug, אתם יכולים להריץ קוד שורה-שורה, לראות כאן מה קורה בזיכרון ולתקן. לזה קוראים דיבאגינג. בסדר? זה דבר ראשון, אבל יש עוד משהו שאני רוצה להראות לכם. נגיד שלפני זה היה קוד ארוך. for i in range 1000 print i. לא, אל תעשה שום דבר. תסתכלו. זה סתם לא עושה שום דבר, אבל רץ אלף פעם. אם עכשיו אתם רוצים לבדוק פונקציה is prime, מה יקרה? תסתכלו מה יקרה. debug, debug, Ctrl F10, שורה אחרי שורה, תסתכלו. מה קורה? אני רוצה לבדוק פונקציה is prime, אבל יש בדרך עליי עולה, ואני חייב לחכות אלף פעמים, נכון? זה לא נעים, אתם מסכימים? אנחנו לא רוצים ככה לעשות דיבאגינג, זה מעייף. אנחנו רוצים עוד דבר אחד שאני אלמד אתכם מדיבאגינג. אנחנו רוצים, אני עושה סטופ, אנחנו רוצים לסמן כאן שורה ולהגיד עד שורה הזו תקפוץ וכאן תעצור. עד השורה הזו אל תעשה דיבאגינג, תתחיל לעשות דיבאגינג רק כאן. לכזה קוראים break point, הנה break point, תחפשו כאן. הנה אתם רואים, set breakpoint, F12. אז אני שמתי כאן,
אתם רואים זה אדום? זה נקרא break point. אז עכשיו אנחנו נריץ דיבאגינג, ונגיד לפייתון, לספיידר, ללכת לאישור הזו ורק כאן לעצור. כי אני לא רוצה לראות את זה בדיבאגינג. אז מנגנון break point מאפשר לכם לשים נקודות אדומות, במקומות שחשוב לכם לבדוק. אתם יכולים לשים כמה נקודות break point, למשל גם כאן אני יכול לשים break point. ואז אתם יכולים להתעלם מקוד ארוך שלא צריך לבקר בו, ולקפוץ מיד לאיפה שיש break point. ברור? אבל הוא מחשב את זה ואז עובר ישירות לשם, בלי כאילו... הוא מריץ, נכון, הוא מריץ, אופס, סגרתי את זה, הוא מריץ את כל זה, ואז כאן הוא פשוט עוצר. אבל אם שמת שתי נקודות? אז הוא עוצר בראשונה, ואז בשנייה. בכל break point הוא יעצור. Break point זה אומר לדיבאגר, כאן תעצור, תראה לי מתכנת חישוב בינה. כאילו, בכל פונקציות תעשה. כן, אני יכול למשל כאן לשים, ואז כאן הוא יעצור, כן. איפה שיש break point הוא יעצור. ואולי יבצע את זה, את זה הוא לא יבצע. תגידי שוב בבקשה. את זה הוא יבצע? עד לפה... הוא יצור. שנייה, בואו נראה. קודם כל בואו נשמיד את זה. אני אראה דוגמה ואני חושב שזה יענה על שאלה שלה. אוקיי, אז אני משמיד. תסתכלו. אז יש פה שתי break point, נכון? עושים שוב debug, debug. אוקיי, okay, עכשיו הוא בשורה ראשונה, הוא כבר הלך לבריק פוינט. בוא נעצור, רק שנייה, תסתכלו, סטופ, דיבאג, דיבאג. הנה, אתה רואה, הוא מיד עוצר בבריק פוינט. אוקיי. הוא פשוט יתעלם מכל זה. עכשיו אני עושה לזה סטפ, ונגיד, איפה הוא עכשיו, אז הוא עדיין כאן, אני עושה עוד פעם סטפ, או שזה נגמר. הנה, צריך מספר, 12, ועכשיו אנחנו כאן. וכאן אני, מה שאני רוצה, אם אני רוצה להיכנס לתוך הפונקציה, אנחנו עושים step into, ואז נכנסים לתוך הפונקציה. אז אם היית מסמן את for i נגיד 11, אז הוא היה נותן לי את i שווה 0, וזהו? באיזה שורה את? לא, תמיד היה עוצר כאן, כל פעם שהוא כאן היה עוצר. אז הוא בכלל לא היה עושה את הלולם. למה? הוא היה עושה אותה פעם אחת. עבור i שווה 0 או סף, נכון? הוא היה מחכה, בוא נראה. אוקיי. אבל זה בדיוק מה שלא רצינו, לא רצינו לשים כאן break point. אוקיי, בוא נמחק break point, זה clear break point, אם את שמה כאן, אז הוא יצור כאן כל פעם. כאן את רוצה לשים? כן. אוקיי, debug. הנה. כאן אי אפשר, כאן אפשר בפס, כי זה אוקיי, בואו נשים פה, בסדר, דיבאג, שוב פעם אני עוצר, ועכשיו אני מריץ, run, לא, דיבאג, הוא רוצה מספר שוב, שנייה, דיבאג, הנה כאן, אתה רואה, הנה כאן, אז עכשיו, מכיוון שכאן יש break point, הוא כל פעם יעצור כאן. את עושה סטייפ, עכשיו הוא כאן עוצר כל פעם, אבל גם בלי בריק פוינט הוא היה עוצר כאן. אז... והוא היה עושה את זה וזהו, ומסיים את כל הבדיקה. מי, איפה? את כל הדיבאג הוא היה מסיים, נכון? רק, כי אתה רק רצית את שני אלה וזהו. כן, אבל זה, עכשיו זה צריך אלף פעמים להריץ, כן. עד שזה, כאשר זה יסתיים, זהו, זה יסתיים, כן. אוקיי. אבל את רואה, צריך עכשיו לרוץ על כל מספר. כן. אוקיי. אז אני עושה clear the point, זה clear. נגיד, אתם רוצים דווקא לחקור את פונקציה is prime. אז אתם תשימו break point כאן, break point כאן. אז כל קוד ירוץ, זה לא מעניין, אבל כאשר ניכנס ל-is prime, נעצור בדיבאג ונראה. זה דווקא יותר מעניין, לחקור את פונקציה is prime, אז נשים כאן break point. כל פעם שקוראים לי פונקציה is prime, אנחנו נראה מה קורה כאן. אז אני עוצר דיבאגינג, סטופ, בוא נריץ שוב, דיבאג. אוקיי, אז קודם כל שואל אותי מספר, 12, והנה אנחנו בתוך הפונקציה בודקים איך היא עובדת.
עכשיו אני יכול להראות זה שורה שורה. סטייפ. סטייפ. ולראות ולגלות האם יש פה טעות או אין. אם אתם לוחצים לא על סטייפ, על קונטיניו, אז פייתון מריץ קוד עד שהוא מצא את הברקפוינט הבא. אז קונטיניו קופץ לברקפוינט הבא. אבל כאן אין ברקפוינט הבא, לכן כאן זה הקוד נגמר. מה זה breakpoint בעצם? זה האדום הזה. כל פעם שיש אדום זה breakpoint כאילו? כן, וכאן הוא עוצר, דיבאגינג עוצר ומחכה עד שאתה תסתכל. אוקיי. אז אם יש שורות שאתה רוצה לבדוק, או קטע קוד שאתה רוצה לבדוק, או מקום שאתה חושב שיש טעות, אתה יכול לשים שם breakpoint. אז אתם רואים, יש פה set clear breakpoint. כן, אז עוד פעם אני אסביר את זה שוב. זה הקוד, ונגיד הוא לא עובד טוב. אז אתם חושבים למה הוא לא עובד טוב, אתם לא יודעים. אז אתם חושבים אולי פונקציה is prime בעייתית, אז אתם שמים בבקפוינט. ואתם חושבים אולי, לא יודע, סתם כאן יש בעיה. אז אתם גם שמים בבקפוינט כאן. אז עכשיו אם נריץ דיבאגינג, הוא יעצור בשורה 14, ואנחנו נוכל לראות מה יש בזיכרון, ולריץ קוד שורה שורה, וגם פייתון יעצור כאשר הוא מריץ שורה 3, ואנחנו נוכל לראות מה קורה כאן. אז שמים בדרך כלל breakpoint בנקודות חשודות, איפה שאתם חושבים שיכולה להיות טעות. אוקיי. אז אני נכנס לדיבאגים, מריץ את הקוד, הנה בשורה 14 הוא עצר, הוא גם מחכה, אוקיי, כי כאן יש breakpoint. אני מסתכל בזיכרון, יש לי משתנה i, שווה 999, זה בסדר, עכשיו אני עושה דיבאג, סטפ, הוא מקבל מספר, 12, ועכשיו אני ממשיך, אני עושה קונטיניו, הנה שוב פעם אנחנו עוצרים בבקפוינט, ועכשיו אני מסתכל בזיכרון, אני בודק האם הכל בסדר, אני יכול להריץ קוד שורה שורה ולראות שהוא עובד כמו שצריך. אם אני לא רוצה לחכות, אני לוחץ קונטיניו, וקוד רץ עד הסוף. זה קצת... אז קונטיניו פה לא... בנקודה 14, בשורה 14, אז אם אתה עושה קונטיניו שם, הוא לא מדפיס לך את הארז? למה לא מדפיס? קונטיניו ממשיך להריץ את הקוד. אז הוא הדפיס, הנה. אה, לא ראיתי את זה. הדפיס, לא. קונטיניו פשוט את אומרת, תריץ קוד עד לברקפוינט הבא. אבל לא היה ברקפוינט הבא, אז הוא הריץ קוד עד הסוף. אז מה שעושה דיבאגינג, הוא מאפשר לכם להריץ קוד שורה שורה, ולראות מה קורה בזיכרון. בעצם זה כלי לחפש טעויות. הנה, בואו נסתכל, יש, הנה דוגמה, אני חושב שיש לנו דוגמה יפה לזה. L שווה 1, 2, 3, 4, 5. for i in l in range len l l is del l i משהו כזה. רק שנייה, בוא נסתכל בשקפים מה אני רציתי. אוקיי, זה דיבאגינג פשוט. אז הכל מוסבר בשקפים, הנה מה שרציתי, כן, כן, בסדר, בסדר. פרינט אל. תסתכלו חברים, האם יש כאן טעות? מה זה עושה, האם יש פה טעות? מה אתם חושבים? מה זה אמור לעשות? אני חושבת שהוא ישכח ממקום 0, מאינדקס 0. יש error out of range, זה צריך לן של L פחות 1. לא, אוקיי, בסדר. תסתכלו, בן אדם שכתב את הקוד הזה, הוא חושב, הוא חשב, הוא לא צודק, אבל הוא חשב שזה פשוט ינפוק הכל מרשימה, נכון? הוא ישיר 1. נראה? אבל בן אדם שכתב את זה, הוא חשב שזה ימחוק כל איבר מרשימה.
עובר על כל אינדקס, וכל איבר עם אינדקס מתאים זה מוחק. נכון? כך הוא חשב. עוברים על כל אינדקס ברשימה ומוחקים איבר. בואו נראה. פתאום יש טעות, אינדקס ארור. קרה כאן טעות, קוד לא עובד. הוא אומר שיש לנו אינדקס לא קיים. אבל איך זה יכול להיות שיש לנו אינדקס לא קיים? חברים, אינדקס שלנו הולך מ-0 עד 4, ואנחנו מוחקים איבר עם אינדקס 4. אתם רואים, יש פה בעיה מוזרה. כי אתה מוחק את זה כל פעם, ואז יש לך, עדיין זה, האינדקס לא מתעדכן. יפה, אז יש פה טעות, שבן אדם נגיד לא שם לב, אז כדי לעזור לו להבין מה טעות, נשתמש בדיבאגינג. בואו נשתמש עכשיו בדיבאגינג כדי להבין מה טעות. אז בואו נשים כאן break point, למשל. אני יודע איפה אפשר כאן. לא, אפילו, לא נשאר break point. בואו ננסה להבין מה קורה כאן. דיבאג. שורה אחת, מגדירים רשימה, תשימו לב עכשיו, יהיה כאן רשימה. הנה, רשימה. 1, 2, 3, 4, 5. צד הבא. I יהיה שווה ל-0. I שווה ל-0. הכל בסדר, נכון? בינתיים הכל בסדר. מה עכשיו עושים עם רשימה? מוחקים איבר עם אינדקס 0. מה מוחקים מרשימה? אחת, נכון? בואו נעשה. סטפ. מחקנו מרשימה איבר עם אינדקס 0. בינתיים הכל בסדר, נכון חברים? עכשיו I יהיה שווה ל-2. סליחה, ל-1. מוכרים רשימה איבר עם אינדקס 1. איבר עם אינדקס 1 זה 3. אז מוכרים 3 מרשימה. מחקנו. אבל אתם רואים, כבר יש בעיה, כי 2 שכחנו למחוק. עכשיו I יהיה שווה 2. מוכרים רשימה איבר עם אינדקס 2. 0, 1, 2. עכשיו מוחקים רשימה איבר עם אינדקס 5. מחקנו. עכשיו I יהיה שווה ל-3. מוחקים רשימה איבר עם אינדקס 3. אבל אין איבר עם אינדקס 3. וגם לא מחקנו 2 ו-4, מקבלים טעות. אינדקס 0. אז כאן למשל בזירת דיבאגינג הבנו מה קרה. עם איפה באה טעות. זה לא מחק כמו שצריך, זה לא יתעדכן כל פעם. נכון, זה לא מחק כמו שצריך. אבל איך כן מוחקים את זה כמו שצריך? תחשוב. אפשר להתחיל למחוק מהסוף? אפשר למשל מהסוף, כן. כן, אפשר למשל מהסוף. בסדר? אז דיבאגינג זה כלי עזר. אנחנו לא נבדוק אתכם על דיבאגינג. אבל זה כלי עזר שמתכנתים משתמשים בו. בסופו של דבר, רוב עבודה או חלק ניכר בעבודה של מתכנת זה לחפש באגים. ולחפש באגים, הדיבאגינג זה כלי מאוד מאוד חשוב. אז רוב העבודה זה להריץ את הדיבאגר שורה שורה ולהבין איפה יש טעות. בתרגילים שלנו, בתרגילי בית פשוטים זה פחות, אבל עדיין אתם יכולים להשתמש. אז אתם מריצים כאן קוד שורה שורה, כאן אתם מסתכלים במשתנים, ורואים האם יש משהו שלא צפוי. אם יש משהו לא צפוי, כנראה יש טעות, צריך לתקן. בסדר? זה לגבי דיבאגינג. הכל מוסבר בשקפים, בשקפים יש עוד דוגמאות, מי שרצה יכול להסתכל בדיבאגינג בשקפים על דוגמאות אחרות. זהו. בסדר? אז כמו שאמרתי, אתם יכולים להשתמש בדיבאגר, בספיידר, כאשר נצטרך לגלות טעויות, לחפש טעויות. אתם יכולים להריץ קוד שורה שורה ולראות האם יש שוני ממה שאתם מצפים לראות, ממה שמופיע בזיכרון של מחשב. תשים לב, דיבאגר זה לא כלי יחיד שמאפשר לחפש טעויות, יש גם כלים אחרים, אנחנו לא למדנו, אבל הדיבאגר זה כלי מאוד מאוד שימושי. זהו. ואם אתה יכול להשתמש בטריי ואקספט יחד עם הדיבאגר, או שהוא לא יעשה את זה? מה אמרת? אפשר להשתמש ביחד? ביחד עם מה? לא שמעתי מילה. ביחד עם הטריי ואקספט. כן, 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 פשוט, זה טעויות שונות, כן, כן, טריי, נכון? הוא יעשה לי את זה כאילו גם עם הדיבאג?
כן, כן. פשוט ראי תופס בעיות אחרות. כן, כן. ויש גם תוכנות לא חינמיות שעוזרות לחפש טעויות. יש גם תוכנות חינמיות, לא חינמיות, יש הרבה תוכנות. אבל דיבאגר זה משהו מאוד בסיסי. אם אתם תלמדו C, R, Java, לא יודע מה, גם שם יש דיבאגר. כמעט ברוב שפות יש דיבאגר. כי בסופו של דבר יש טעויות, צריך לחפש אותו. אז דיבאגר, פוגשים אותו כמעט בכל שפות. אוקיי. יפה חברים, אז יש לנו עוד נושא, אבל הוא כבד, אנחנו נעשה עכשיו הפסקה. אז אני שם פאוזר לשנייה, על הקלטה. אוקיי, יש הקלטה, אז אנחנו ממשיכים. ניתוח סיבוכיות. אנחנו רוצים ללמוד איך למדוד או איך להעריך עד כמה קוד שלנו יעיל, מהיר. אוקיי, אז מה אנחנו נלמד? אנחנו נלמד דרך חדשה שבעזרתה ניתן להגדיר מושג יעילות של אלגוריתם. אנחנו נלמד איך למדוד יעילות של אלגוריתם. וננסה בעזרת שלב אחת ושתיים לכתוב פתרונות יותר יעילים. אז אני מזכיר לכם, ראינו היום בשבוע ראשון, אחת הדרישות מהקורס, סליחה, מהקוד הייתה שקוד שלנו תמיד מחזיר תשובה נכונה, דרישת נכונות. זאת דרישה מאוד חשובה. קוד לא נכון, מה נעשה עם קוד שלא עושה עבודה שלא צריך? דרישה אחרת שגם כן חשובה, עדיף שקוד שלנו יהיה קל להבנה ולתחזוקה. ויש עוד דרישה שעליה אנחנו נדבר היום, זאת דרישת יעילות. אנחנו רוצים שקוד שלנו יעבוד מהר. כי אם אתם תעשו קוד שלא לא עובד בצורה הכי יעילה, שרץ במקום יום אחד, חודש אחד, זה לא טוב, כי אתם תצטרכו להריץ קוד ולחכות חודש עד שהוא ייגמר. אם אתם יוצאים לשוק ומוכרים תוכנה שלא יעילה, שלא מהירה מספיק, ומתחרה שלכם מוכר תוכנה שיותר מהירה, אתם יכולים להפסיד. אז לכן מאוד חשוב לדעת איך לנתח יעילות של הקוד. אז כאן אנחנו היום נגדיר מושג של סיבוכיות, ונראה איך בעזרתו אפשר לבנות תוכנה יותר יעילה. כאן יש דוגמה, עוד פעם, לא ממש דנו בדוגמה הזו, אבל רק כדי שתזכרו, כאן יש פונקציה פיבונאצ'י ריקורסיבית, אני חושב זה ראינו בשיעור קודם או לפני שתי שיעורים, והקוד הריקורסיבי הזה הוא כבר היה לא יעיל, או הוא כבר היה לא רץ מאוד זמן, אחר מ-N שווה 64. סיבוכיות זמן עבודה של הקוד הזה מאוד גדולה, או מאוד איטי. כאן לא ראינו את המימוש הזה, ראינו מימוש אחר, זה לא משנה, זה מימוש לא ריקורסיבי, לא סליחה, זה מימוש של פונקציה פיבונאצ'י ריקורסיבי, אבל זה מימוש אחר, מהיר, זה לא ראינו. והאלגוריתם הזה דווקא רץ מאוד מהר. אז כאן יש שתי פונקציות, עושות אותו דבר. שניהם עובדות באופן ריקורסיבי, אבל אחת עושה את זה מאוד מהר, מאוד מהר, חלקי שנייה, ושנייה, פונקציה, מימוש שני, מתחיל לעבוד לאט, כבר מעין גדול מ-50, אפילו מעין קטן. למה זה קורה? איך למדוד יעילות של הפונקציה הזו, ואיך למדוד יעילות של הפונקציה הזו. בכלל, מה זה יעילות? על זה אנחנו נדבר עכשיו. אוקיי. אתם יכולים להגיד לי, למה צריך מושג חדש סיבוכיות? אנחנו למדנו שאפשר ללמוד, למדוד זמן ריצה. יש ספריית טיים שמודדת זמן ריצה. אז פשוט נמדוד זמן ריצה, וזהו, לא צריך סיבוכיות, לא צריך לסבך. במקום מה שאנחנו הולכים ללמוד, נשתמש בפונקציה time של ספרייה time. יש לנו שתי מימושים, נבדוק כמה זמן רץ מימוש אחד, כמה זמן רץ מימוש שני, וזהו. אני טוען, ואני רוצה לשכנע אתכם, שמימוש בפונקציה time הוא לא מושלם. למה הוא לא מושלם? אתה יכול לחזור, גיא?
אתה יכול להריץ? קודם קל, ואז אתה תגיד. יכול להיות מחשב אחד יותר מהיר, אחד פחות מהיר. תלוי במחשב. תלוי במחשבים. נכון. יגאל, מה אתה רצית להגיד? אתה יכול לעשות פורק ולהריץ כמה תהליכים במקביל. ואז זה משאבי מחשב, למרות שזה לוקח פחות זמן. נכון. אז יכול להיות שיש מחשבים שונים, יכול להיות שמחשב מריץ משהו במקביל, או לא מריץ, זה גם יכול להיות תלוי במערכת הפעלה. וחוץ מזה, שזה יכול להיות תלוי במערכת הפעלה, זה גם תלוי מה המחשב שלי עושה במקביל, כמו שאמרתם. אם במקביל הוא עושה חישובים מתמטיים, אז יכול להיות קוד פייתון יעבוד פחות מהר. לא, אני התכוונתי למשהו אחר, שאתה יכול לעשות פורק, ואז על אותה תוכנה רצים כמה דברים במקביל, כמה תהליכונים במקביל. נכון, גם זה אפשר, נכון. ושוב, וחוץ מזה, חברים, יש עוד סיבה. אתם רוצים להבין איזה תוכנה יותר טובה, יותר יעילה. אבל השאלה, עבור איזה אין לבדוק. אם אתם תבדקו ל-N שווה 1, אולי דווקא קוד ראשון יותר מהר. אם אתם תבדקו, אני יודע, על N שווה 50, אז אולי דווקא קוד הזה יותר מהר. על N'ים שונים, התוכנות יעבדו זמן שונה. אז לא, גם לא ברור עבור איזה אין לבדוק. R קטן, N גדול, N 100, N 3. אז יש הרבה בעיות עם גישה של פונקציה time. זה גם תמיד יוצא משהו קצת שונה מתוצאה הקודמת, תלוי במחשב, תלוי בשפת תכנות, מישהו משתמש בספיידר, ומישהו משתמש בקוד סקייפטר, ומישהו משתמש בגוגל קולאפ. אז time זה לא מימוש הכי טוב, הוא בסדר, יכול לעזור לנו, אבל לא תמיד הוא זה. אנחנו רוצים משהו אחר. אנחנו רוצים גישה שלא תלויה במחשב, שלא תלויה באיזה פייתן אתם מריצים, באיזה סביבת פייתן אתם מריצים, בספיידר או באנקונד. אנחנו רוצים משהו אחיד, גישה אחידה שמסתכל, אנחנו מסתכלים על קוד ואומרים, סיבוכיות זמן ריצה שלו הוא ככה. אחר כך אנחנו מסתכלים על קוד אחר, ואנחנו יכולים להשוות, להגיד, זה אלגוריתם יעיל, מהר, הוא רץ בזמן ליניארי, וזה פחות טוב, הוא רץ בזמן ריבועי, למשל. אנחנו רוצים גישה יותר אחידה. אוקיי. אוקיי. בסדר, אז זה פתרון א', זה פתרון ספריית טיים. אנחנו רוצים פתרון אחר, פתרון טוב יותר, פתרון ב'. על זה אנחנו נלמד עכשיו. אז הנה פתרון ב', זה מה שנעשה עכשיו. אנחנו נגדיר או נאפיין זמן ריצה, בעזרת, לא בעזרת זמן, אנחנו נספור כמה פעולות בסיסיות קוד שלנו עושה. אז אנחנו נבטא כמות פעולות, זה יהיה פונקציה של אורך הקלט, כי כמות פעולות שקוד שלנו עושה, זה פונקציה של קלט. על קלט יותר ארוך, סביר להניח שתוכנה תעבוד יותר זמן, תלוי בקוד כמובן, על קלט יותר קצר, אולי פחות זמן. אז אנחנו נספור כמה פעולות פונקציה שלנו עושה, כי הקוד שלנו עושה, אבל הכמות הפעולות יהיה תלויה באורך הקלט, יהיה תלויה בקלט. ותשימו לב מה שכתוב כאן, אנחנו נתעלם מגרמים לא רלוונטיים. אם אנחנו נקבל שכמות פעולות, אני ארחיב את זה, אבל נגיד אנחנו ספרנו כמות פעולות על קלט באורך n, וקיבלנו שזה שווה 10n בריבוע פלוס 2. אז אנחנו נתעלם מגרמים לא רלוונטיים, כי n יכול להיות גדול כרציוננו, כאשר n יהיה מספיק גדול, החלק הזה, השתיים, הוא יהיה מאוד קטן, הוא לא השפיע על הגורם הזה. אז אנחנו גם נתעלם מדברים לא רלוונטיים. מה זה אומר, אתם תראו בהמשך. אז אנחנו נספור כמה פעולות קוד שלנו עושה, נבטא את זה בעזרת פונקציה, כאורך הקלט, ובנוסף אנחנו גם נתעלם מגרמים לא רלוונטיים. במודל הזה לא חשוב לנו מה המהירות של המחשב, כי אנחנו לא מסתכלים בכלל על המחשב. לא חשוב לנו איזה גרסה של פייתון יש, כי אנחנו לא סופרים, לא מסתכלים איזה גרסה שיש, אנחנו רק סופרים מספר פעולות. אז המודל הזה, אז פתרון ב' הוא מאוד כזה רובסטי, הוא מאוד טוב. אנחנו רק סופרים כמה פעולות צריך.
אבל מספר פעולות הוא יכול להיות שונה עבור קלטים שונים. כלומר, זה לא כל כך פשוט לספור כמה יש פעולות. תסתכלו בבקשה בדוגמה הבאה. כאן יש פונקציה שנקראת linear search, היא מקבלת רשימה ואיבר. פונקציה מחזירה true אם האיבר אלמנט מופיע ברשימה, ואחרת היא מחזירה false. איך פונקציה עובדת? אנחנו עוברים על כל איבר ברשימה, for item in our list, אנחנו בודקים האם אלמנט שווה לי אייטם מתישהו, אם כן מחזירים true, אם לא מחזירים false. מה אתם אומרים? כמה פעולות בערך מימוש הזה עושה? הרבה או פחות או קצת? כמה פעולות לולדים קצת? הרבה. יש עוד תשובות? תלוי בווליסט פשוט כאילו, בכמה ארוך הרשימה. בכל איבר בווליסט הוא עושה 3 פעולות. אוקיי, אז תסתכלו. אני שאלתי שאלה הבאה, תודה על תשובות. כמה פעולות פונקציה עושה? וגל אמר, תלוי באור ליסט. אני רוצה את זה לחדד. אם אלמנט שאנחנו מחפשים נמצא בהתחלה רשימה, כמה, האם לולדפור תעבוד או פחות או קצת? קצת. קצת. קודם כל, יש כאן טעות, זה לא צריך להיות כאן, וזה חייב להיות כאן. בסדר. אז אם אנחנו מוציאים את האיבר ברשימה, אז זה יעשה קצת פעולות. אם האיבר נמצא בתחילת רשימה, זה יכול לעשות רק פעולה אחת, נכון? הוא בדק, מצא ומחזיר true. אבל אם אלמנט נמצא בסוף רשימה, נעבור על כל הרשימה, ואם יש לנו רשימה באורך מיליארד, נצטרך לעשות מיליארד פעולות. 3 כפול מיליארד פעולות, אולי. 5, תלוי איך אנחנו סופרים. אבל אתם רואים, אפילו דוגמה פשוטה הזו, לא ברור איך לספור כמות פעולות. כי זה תלוי. אם רשימה, אם אלמנט נמצא בתחילת רשימה, זה מעט. אם זה באמצע מרשימה, זה באמצע. אם זה בסוף רשימה, זה המון פעולות. אז אנחנו בבעיות, בצרות, איך לספור כמות פעולות. אוקיי, אז כמו שאמרתי לכם, תשימו לב, יש כאן טעות. וכאן יש מספר גישות, חברים. יש אנשים, או יש גישה, שאומרת, בוא נספור מקרה הכי טוב. Best case. כמה צריך מינימום פעולות כדי לגלות איבר ברשימה. יש אנשים שאומרים, אני לא כל כך אופטימי, בוא נסתכל במקרה ממוצע, מה יקרה בממוצע. ויש אנשים שאומרים פסימיות, שאומרים, מקרה הכי טוב זה קשה להאמין שהוא יקרה. ממוצע, בסדר ממוצע. יש אנשים שאומרים, בוא נחשב מקרה הכי גרוע. כי זה יהיה לנו חסם עליון על זמן ביצוע. יותר גרוע ממקרה הכי גרוע, לא יקרה כבר. כן? שאלה? שזה הכי טוב לעשות סיבוכיות, לא? מה הכי טוב? לבדוק סיבוכיות ב-worst case. אז יש גישות שונות, יש הרבה אנשים שמשתמשים גם ב-average case, ויש גם גישות שמשתמשים ב-worst case. Best case זה פחות פשוט לנו. Best case, בסדר. אם היינו יודעים איך לשחק בהגרלה, היינו פעם אחת משחקים וזהו. זה נכון רק אם יש איזושהי תוצאה שהיא ברירת מחדל ואחרות שהן... כן. אבל באמת בגדול, יש הרבה, יש קורסים וספרים על ניתוח של average case, וגם worst case. אנחנו בקורס שלנו נעשה ניתוח ל-worst case. אנחנו נלמד מקרה הגרוע ביותר. בעיה ב-average case, מה זה average case? זה לא תמיד ברור מה זה מקרה ממוצע. ובעיה שנייה, ב-average case, זה הרבה חישובים מסתברותיים. זה בעצם אלגוריתם מסתברותיים, יש פה הרבה חישובים עם תוחלת, וזה, זה לא כזה פשוט. אז אנחנו בקורס שלנו נעריך את היעילות של האלגוריתם, נספור כמות פעולות במקרה הגרוע ביותר ב-worst case. אבל יש גם גישות אחרות. אז עבור חיפוש ליניארי בלולה מדוגמה קודמת, כמה פעולות צריך בחיפוש ב-best case? אחד. נגיד אחת, פעם אחת בדקנו וזהו. ב-average, כמה צריך ב-average? חצי, חצי מהרשימה, אין חלקי 2. אין חלקי 2. ובמקרה גרוע ביותר זה אין. אין.
משהו כזה, נכון. אבל זו דוגמה פשוטה. כאן חישוב העברת היה מאוד פשוט. אבל במקרים מאוד מסובכים, לא ברור מה זה עברת. אתם כתבתם תוכנה שיודעת לקבל תמונה ולהגיד האם בתמונה יש בן אדם. יש לכם כזאת תוכנה. מה זה average case בשביל תוכנה הזאת? בכלל לא ברור, נכון? מה זה average case לתוכנה שעובדת עם תמונות ומסווגת אנשים בתמונות? בכלל לא ברור מה זה average case. בן אדם ממוצע, תמונה ממוצעת, מה זה? בכלל לא ברור. עם worst case זה יותר פשוט. אוקיי, אז אנחנו בקורס שלנו ב-worst case analysis. אז אנחנו נתרכז בניתוח שיווחי במקרה הגרוע ביותר, אנחנו נספור כמות פעולות, וכאשר נספור אנחנו נזרוק כל הדברים הלא דומיננטיים. עוד פעם, אני אפרט את זה, אבל אני אתן לכם בינתיים דוגמה, אנחנו נספור כמה פעולות צריך, ואם למשל נקבל משהו כזה, זה 10n פלוס לוגריתם n פלוס 3, אנחנו בסופו של דבר נשאיר רק דבר הגורמים הדומיננטיים. החלק הדומיננטי הוא 10n בריבוע. עבור n מספיק גדול, המחובר הזה הוא יהיה הכי קריטי. אז בעצם אנחנו נגיד כאן, אפילו מ-10 אנחנו נתעלם, אנחנו נגיד שצריך סדר גודל n בריבוע של פעולות. זה עוד מעט אני ארחיב את זה, בסדר? אז כך אנחנו נמדוד סיבוכיות בעזרת כמות פעולות, ואנחנו נשאיר רק דבר הדומיננטי, ואפילו נתעלם מקבוע כפלי. רק נסתכל ב-n בריבוע, כאן בדוגמה הזאת. אוקיי, עכשיו בואו נעשה כמה תרגילים כדי להבין את זה טוב יותר. יש כאן קוד שמחשב עצרת. מקבל מספר n ומחשב עצרת. אנחנו רוצים לחשב סיבוכיות או לחשב כמות פעולות שפונקציה עושה על n. לא במקרה הטוב, במקרה הגרוע ביותר. אוקיי, כמה פעמים שורה זו מתבצעת? פעם אחת. זה פעם אחת, נכון, זה מתבצע פעם אחת, אני ארשום כאן. כמה פעמים כל הלולה מתבצעת? אין פעמים. לא, אין מינוס אחת, אבל עוד פעם, זה לא קריטי, כי אנחנו מתעלמים מקבועים קטנים, אז אני ארשום אין, יכול להיות זה אין מינוס אחת, לא, זה לא קריטי לנו, זה אין פעמים. אז כל הלולה מתבצעת אין פעמים, נכון? אולי אין מינוס אחת, אבל זה לא חשוב, כי אנחנו מסתכלים על אין מספיק גדול. כאן צריך לספור כמה יש פה פעולות, זה תלוי, אבל זה לא כזה קריטי. נגיד, יש פה השוואה אחת, יש פה כפל 2, יש פה השמה 3, יש פה הפרש 4, יש פה השמה 5, נגיד כל ריצה אחת של אולה זה 5. אז סך הכל זה נותן לנו 5 כפול n פעולות. בערך, אפילו אם זה 4 כפול n, זה לא משנה. למה? כי אני מסתכל על כל פעולה בתוך ה-n הזה כאילו? כל פעולה, כאן יש פעולה, אתה משווה, כאן אתה מכפיל, כאן אתה עושה השמה, כאן אתה מחסיר, יש פה 5 פעולות, ואתה עושה את זה אין פעמים, אז כמה... החסרת ועוד פעם השמה, לא? אז זה 6 פעולות. עשית, החסרת, ואחרי זה עוד פעם השמה. 6 פעולות, לא? תסתכל, 1, 2, 3, איפה שיש אדום. אוקיי. אתה רואה 5, אבל לא משנה, תשים לב, גיא, אנחנו מתעלם מגבוה, אז זה לא משנה, אבל זה נראה לי 5. Return n, נגיד זה פעולה אחת. סך הכל הקוד הזה עושה 5n פלוס 2 פעולות. fn שווה 5n פלוס 2. אנחנו נתעלם מדבר לא דומיננטי. מה כאן דומיננטי? 5n או 2? עבור n מספיק גדול. 5n. אז אנחנו נתעלם מ-2. אנחנו גם נתעלם מקבוע כפלי. אז אנחנו נגיד... n. נגיד שסדר גודל, סדר גודל של כמות פעולות או מספר פעולות זה n, לזה קוראים אלגוריתם ליניארי, אלגוריתם ליניארי. למה אתה מתעלם מהחמש? כי זה הגישה שלנו. תראה את זה עוד מעט, אבל ככה זה מה שנעשה. למה עוד מעט תראה? שאלה טובה. עוד כמה דקות תראה. אז בגדול, אלגוריתם ליניארי. הוא צריך n פעולות. אם אתם רוצים, אפשר לרשום c כפול n. c זה איזשהו קבוע, אבל לא, קבוע לא כל כך משנה. למה תראו את זה עוד מעט? אז זה אלגוריתם ליניארי. אלגוריתם ליניארי זה משהו די מהר, זה טוב.
אבל עוד פעם, רק דוגמה אחת, אתם תראו עכשיו עוד הרבה דוגמאות. יהיה יותר ברור. בסדר? בואו נעשה עוד דוגמאות. איגור. כן. נגיד ואין זה מיליארד, אז כאילו אין הבדל גדול בין 5 מיליארד למיליארד כאילו? אתה תראה את זה עוד מעט, אמרתי, עוד לא ראית. אוקיי. עוד 3-4 שקפים. אתה שואל שאלה מאוד חשובה, פשוט תשובה בעוד כמה שקפים. אוקיי. תחכה, בסדר? רגע. בסדר, אז זה עשינו. אז כמו שאמרנו, אפילו אתם רואים פה זה יצא לי במקום 2-1, עוד פעם זה לא כזה משנה. אפשר להגיד שצריך חמש, סדר חמש N פעולות, אבל קבוע לא כל כך מעניין לנו, אפשר להגיד זה קבוע כפול N, או סדר גודל של N, ולפעמים כותבים בכלל O של N. O של N זה אורדר של N. עוד כמה דוגמאות. בואו נעשה עוד כמה דוגמאות. תסתכלו, יש פה קוד, אנחנו רוצים לדעת כמה פעולות עוד צריך, מבחינת סדר גודל. בואו נעשה את זה ביחד. כאן יש כמה פעולות, כמה פעמים זה מתבצע? זה פעולה אחת. נכון. כאן יש פעולה שרצה 1,000 פעם, וכאן יש פלוס שווה. אז זה בעצם 1,000 פעם כפול כמה שיש בפנים. כמה יש בפנים, אני לא יודע איך לספור פלוס שווה, נגיד זה לוקח שתי פעולות, זה לא קריטי, נגיד שזה הולך שתי פעולות. פלוס ושווה. אוקיי, אז זה 2,000 פעולות. עכשיו יש לו while שרצה עד ש-x גדול מ-0, וכל פעם מחסירים מ-x1. כמה פעולות לולה הזו מתבצעת? x. היא מתבצעת x פעמים, בפנים בודקים מינוס, בודקים, נגיד, מינוס ושווה, עושים 4, 5, תלוי, לא משנה. 5. 5. אבל זה לא משנה כי נתעלם מקווי. כן? למה 5 שווה? יש פה מינוס שווה, זה מינוס ושווה, פלוס שווה ויש פה גדול. אבל לא משנה. אוקיי. כן. אוקיי. ויש כאן עוד אחת, נגיד ריטורן אחת. אז כאן מספר פעולות, בואו נרשום, זה 5x פלוס 2002. משהו כזה. אז גם כאן, חברים, אנחנו נתעלם מדבר לוג דומיננטי, אז כמות הפעולות זה כמו קבוע כפול x. זה בעצם קבוע, זה סדר גודל של x. זה דומה לאלגוריתם קדם. למרות שיש פה 2,000 פעולות יותר, עבור x'ים מספיק גדולים זה לא כל כך משנה. רגע, איגור. כן. יש פה עניין כאילו עם גבולות, כאילו אין סוף, או שאני סתם מתגלבל? כן, כן, אבל אנחנו מסתכלים מה קורה כאשר מי דוגבר של X מספיק גדול. אפשר להשתמש בגבול. כן. עוד דוגמה? אפשר שאלה, לא כל הדוגמאות נמצאות במצגת. מה את אומרת? לא כל הדוגמאות נמצאות במצגת. זה נמצא במצגת, אבל בסוף. אוקיי. או שיש לך גרסה לא אחרונה, אבל זה נמצא פה במצגת. זה בסוף, בדיבאגים, בתיווכיות. אנחנו רק כבר בחלק שני של תיווכיות. אוקיי, תודה. אוקיי. בואו ננסה להבין כאן, כאן יש משהו יותר מתקדם קצת. אז קודם כל, כאן יש פעולה אחת, כאן זה רץ 1,000 פעמים, יש פה השוואה, אז נגיד זה 1,000 פעמים, כן. ואחרון זה גם פשוט, זה פעולה אחת. מה שמעניין כמה זה רץ. אנחנו מתחילים ב-X, אבל בדוגמה קודמת היינו מחסרים מ-X כל פעם אחת. אבל כאן X מחלקים כל פעם באחת. הנה דוגמה. נגיד, למשל X שווה 2024, מחלקים אותו ב-2, זה 512. מחלקים ב-2, 256, 128. 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1, תשימו לב, אנחנו מאוד מהר עוצרים. הסלולה הזאת לא מתבצעת 1,000 פעם, נכון? פחות, כמה פחות? זאת שאלה מתמטית שאולי אתם מכירים. שלוש? אין חלקי 2. מה אמרת? אין חלקי 2? לא. תסתכלו, הנה שאלה. יש כאן מספר.
כמה פעמים אפשר לחלק אותו בשתיים עד שהוא יהיה שווה אחד? כמה? שתיים אין, שתיים חזקת אין. בואו נראה, לחלק x בשתיים עד שנקבל מספר קטן שווה אחד. לוג, נראה לי לוג. יפה, זה לוג, זה בדיוק לוגריתם, חברים. לוגריתם. לוגריתם בינארי אפילו, כן? אז אם יש כאן מספר, ושואלים אתכם, כמה פעמים אפשר לחלק אותו בשתיים עד שהוא יהיה קטן מאחד? זה לוגריף בינארי, למה בינארי? כי מחלקים בשתיים. אוקיי, אז זה לוגריף. זה לוגריף בינארי של מה זה x. זה אפשר להוכיח, אנחנו לא נוכיח עכשיו, אבל זה אפשר להוכיח. אז למשל, האלגוריתם הזה, הוא רץ, אלף, פלוס לוגריף שתיים של x, פלוס אחת. עבור x מספיק גדול, מי כאן יהיה דומיננטי? לוגריתם. זה לא, אז בעצם עבור x מספיק גדול, כאשר x, אם אתם רוצים שיהיה אינסוף, זה יתנהג כמו לוגריתם של x. זה אלגוריתם לוגריתמי, הוא מאוד קשור, רק שנייה, עוד מאוד מהר. זה אלגוריתמים כאלו מאוד מהירים. מה הייתה השאלה? אתה יכול לחזור על זה עוד פעם, למה? כן, על מה בדיוק, איזה חלק? למה זה לוגריתם 2? כי זו תכונה של לוגריתם. אם את לוקחת מספר ומחלקת אותו ב-2, אז כמות פעמים שאפשר לחלק מספר ב-2 עד שאת מקבלת מספר קטן מ-1 זה לוגריתם. אפילו תסתכלי כאן. אוקיי, חבר. כמה יש פה שלבים, איריס, תסתכלי? יש פה 10 שלבים. כן. למה? כי 2 בגובה 10 זה 1024. יש פה 10 שלבים. כן, אבל מה זה, אנחנו רוצים 10, נכון? מה זה 10? 10 זה בדיוק לוגריף 2,024. כמה פעמים שאתה עושה את החלוקה. כן. יגרוב. כן. אבל תמיד x יהיה גדול מ-0, לא? כאילו עשית, רשום פה while x גדול מ-0. בסדר, זה קוד, זה מישהו נתן לנו קוד. אבל זה קוד שהוא טעות, הוא ירוד. זה היה פייתון נשען שהוא היה מעגל, זה היה כאילו... בסדר, בואו נחלק. אוקיי. אצלנו צריך גדול מ-1. כן, כן. זה פשוט מפייתון ישר, שם זה היה גדול מ-0, היה טוב, כי הוא היה עשו עיגול. אבל אתה צודק, צודק. תודה על ההערה. אז כאן אלגוריתם לוגריתמי, סיבוכיות לוגריתמי, שזה אלגוריתם מאוד מהיר. אבל יש לנו עוד דוגמאות, לאט לאט חברים, כן? אוקיי, אז זה אלגוריתם לוגריתמי. עוד דוגמה. כאן יש לנו אלגוריתם שמקבל רשימה n ומחפש באיבר הכי גדול ומחשב סכום איברים. אז זה אלגוריתם מקבל רשימה, רשימת מספרים, ומחזיר סכום של כל איברים ואיבר הכי גדול. ותשימו לב, אנחנו עוד פעם מסתכלים על מקרה, תמיד מסתכלים על מקרה גרוע ביותר. פעולה ראשונה זה צד אחת. נכון? T שם שווה 0 זה צד אחד. כאן משהו שווה לנאם זה גם צד אחד. כאן יש לנו לולה על אורך רשימה. אז כמה פעמים זה רץ? אורך של רשימה, נכון? בואו נשום כאן. נסמן ב-N אורך רשימה. רק שנייה, אורך הרשימה. כן, מה שאמרת. כן. אז לולה הזו רצה N פעמים. כמה פעולות עושים בתוך רשימה, זה תלוי, אפשר להגיד שניהן, אפשר פחות, אבל נגיד שניהן. זה לולה הזו, זה עשינו, זה עשינו. עכשיו יש לנו לולת for. חברים, כמה אי פעמים רצה? אותו דבר. גם n, הכל הלולה רצה n פעמים. עכשיו צריך לספור כמה יש פה פעולות, זה תלוי, יש פה תנאי, תמיד מתקיים רק אחת מהן. לא יודע, 3N, 2N, זה לא משנה חברים, נגיד 3N, ואז יש ריטור, זה נגיד אחת. זה לא נחשב 4? מה אתה אומר? זה לא נחשב 4? יכול להיות 4N, אבל עוד פעם, זה לא משנה, כי אנחנו נתעלם מקבוע. אוקיי. כן. אוקיי, אז מה קיבלנו? סך הכל, 5N פלוס 3.
מתעלמים מכל מיני דברים לא דומיננטיים, הזמן עבודה, אם אתם רוצים, זה קבוע או כפול M, זה פשוט זמן ליניארי, או O של M. זה איזשהו קבוע כפול N, או שזה פשוט O של M. זה זמן עבודה ליניארי, שזה בסדר. כל עוד זה ליניארי, זה בסדר כאילו? נראה, עוד מעט יהיו גרפים, כן, אבל כן, ליניארי זה בדרך כלל טוב. אלגוריתם ריבועי זה פחות טוב, דרגה 3 זה פחות טוב, אתם תראו את זה עוד מעט. ליניארי זה בסדר, אתם תראו, תראו עוד מעט. אז זה משהו ליניארי. עוד דוגמה. קודם כל נעשה דוגמאות פשוטות, אחר כך דברים יותר מתקדמים. זה יותר מתקדם. ואין בריבוע. איזה מהר אתה. חברים, בוא נתחיל מזה. כמה פעולות יש כאן? 100. כולם רואים? כן, אין פה סוגריים, זה שלא יפריע לכם, בסדר? אז לולה ראשונה 100 פעמים. ואפילו אם זה 200, זה לא משנה. קבוע, 100 פעמים. כמה פעמים לולה שנייה? אין. כולם רואים? חברים? טל, גל, אתם רואים, נכון? כן. זה אין. אבל כאן יש משהו מעניין. יש כאן לולה בתוך לולה. אתם רואים, זה בעצם מייצר כזאת טבלה. זה ריבועי. נכון. אז זה רץ על כל i מ-1 עד n, ועל כל j מ-1 עד n. זה ריבוע. זה n בריבוע, נכון. אז זה n בריבוע. אז סך הכל, יש כאן n בריבוע, פלוס n, פלוס 100. עבור n מספיק גדול, זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי, אנחנו נגיד ש... כמות פעולות זה איזשהו קבוע כפול n בריבוע, או בסימון אחר זה סדר גודל של n בריבוע. וזה קוראים אלגוריתם עם סיבוכיות ריבועית. אלגוריתם עם סיבוכיות ריבועית. זה פחות טוב מליניארי. עוד מעט כאילו למה. אז זה ריבועי. עם השוט החזקה הכי גבוהה כאילו. נכון. לא, לא תמיד חזקה, זה יכול להיות n לוגן, גם אני משאיר גורם דומיננט. מי שבגבול גדל הכי מהר. אז זה אלגוריתם ריבועי. עוד מעט יהיה לנו גרף שאתם תראו מה השוני בין כל המחלקות, ריבועי, ליניארי, אלגוריתם. הנה, זה עכשיו בשקף הבא. אז כאן יש דוגמה, חברים. הנה אלגוריתם שלנו, זה מה שחישבנו. ואני הצבתי כאן N שונה. n שווה 100, סתם לדוגמה, n שווה 100, n שווה 1,000, n שווה 10,000, 100,000 ומיליון. תסתכלו חברים, כאשר n גדל, הקונסטנטה נשארת קונסטנטה, נכון? n בריבוע זה n בריבוע, וזה כל מה שחיברנו. מה אתם רואים כאן? בעצם התשובה הסופית, ממי היא מושפעת? מ-n, מ-n בריבוע או מקונסטנטה? אתם רואים, היא מושפעה ממש מ-n בריבוע, נכון? הנה תסתכלו אפילו שורה אחרונה, זה n בריבוע וזו תשובה סופית. אנחנו אפילו לא רואים כאן השפעה של n ושל קונסטנטה. אז החל ממקום מסוים דברים לא דומיננטיים וכבר לא משחקים תפקיד. הנה כאן, זה n בריבוע ו-n הוא משפיע כאן, הנה הוא כאן, אבל זה משהו מאוד קטן, חלק קטן מכל התשובה. אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מסתכלים בגורם דומיננטי ומתעלמים מקבוע כפלי. עוד מעט תראו למה. אבל זה מה שעושים. בסדר, זאת תזכורת. אני רוצה להראות לכם גרף. הנה, תסתכלו. עכשיו, כאן אנחנו משווים שתי סיבוכיות. אחת, זה אלגוריתם שרץ 2 בגובה n, ושני, זה אלגוריתם שרץ n בגובה 10. קודם כל, תגידו לי אתם, מה עולה... מהר יותר, איזה פונקציה, ראשונה או שנייה? ראשונה. ראשונה, הנה היא, כחולה. תשימו לב, כאשר אתם משווים סיבוכיות, תשימו לב, עד מקום מסוים זה פלוס מינוס, יכול להיות דומה, אבל החל ממקום מסוים, פונקציית חזקה, גדלת הרבה יותר מהר מ-n בגובה משהו. ולכן, תשים לב, גל, זה בעצם מה שאתה שאלת, לא משנה איזה קבוע יהיה כאן, אפילו אם כאן יהיה 100. עדיין, לא משנה איזה קבוע כאן, פונקציה חזקה ינצח. אולי יותר מיותר, אבל עדיין זה יהיה כבר חשוב. לכן אנחנו לא מסתכלים. זה כמו אילר, מה אתה אומר? כמו אילר? זה קשור?
שהחזקה יותר חזקה מאשר המקדם, כאילו. לא משנה. בקיצור, אנחנו לא מסתכלים מקבוע חזקי, קבוע כפלי, כי אם יש פונקציה שמנצחת, כמו כאן, אתה תראה את זה גם בדוגמות אחרות, היא תנצח תמיד, ללא הבדל איזה קבוע כאן יש. אפילו תשים כאן 0.1 או 1 חלקי מיליון, עדיין מה שחשוב זה לדעת איזה פונקציה יש כאן, ולא קבוע. קבוע כפלי לא כל כך חזק. אז כאן אתם רואים שאם אתם משווים פונקציה 2 בגובה n ו-n בגובה 10, 2 בגובה n גדלת יותר מהר, זאת סיבוכיות נוראית. חברים, אם יש לכם סיבוכיות כזו, זה משהו נוראי. למשל, פיבונאצ'י הרקורסיבי הנאיבי היה יותר גרוע מזה, או משהו כזה. זאת סיבוכיות נוראית. ראינו שעבור n50 זה כבר לא עובד בזמן סביר. עוד דוגמה? איגור, זה חייב שזה יהיה משהו שגדול מאחד, נכון? חזקת n, או שלא חייב? כן. אם זה אחד בחזקת n, זה לא עובד. אפילו אם זה אחד, זה לא עובד. אני חושב שזה יהיה שתיים ומעלה. לא, אין, זה גודל קלט. גודל קלט לא קודם. לא, השתיים עצמו, אני מדבר על המקדם, על השתיים כאילו. כן, אבל כתוב כאן שתיים. אוקיי. אבל כן. אוקיי. כאן אנחנו משווים, n בגובה 2, כתוב כאן x, זה לא משנה, ו-n בגובה 3. מי גדל יותר מהר מניסיון שלכם? חזקת 3. נכון, ואתם רואים בגרף, עוד פעם, החל ממקום מסוים, n בגובה 3 מתחיל לעלות מאוד מהר, ומנצח n בגובה 2. אז אם אנחנו משווים, אם למישהו יש אלגוריתם, שזה סיבוכיות זמן עבודה שלו, ולמישהו יש אלגוריתם שזה סיבוכיות זמן עבודה שלו, אז ברור לנו שנעדיף n בריבוע. כי החל ממקום מסוים, n בריבוע זה יותר מהר מ-n בשלישית. ותשימו לב, חברים, אם היה כאן כתוב 0.1, וכאן למשל היה כתוב 100, מי היה יותר, מי היה מנצח? זהו זה. עדיין n בחזקת 3. עדיין n בחזקת 3. אז לא משנה מה קבוע כפלי. לא משנה, כי עדיין הדומיננט היה מנצח, פשוט יותר מיוחד. אוקיי, okay. אז כאן אנחנו משווים x לוגריתם x ו-x, או n לוג n ו-x, n. ואתם רואים שמנצח n לוג n. החל ממקום מסוים הוא מתחיל יותר להיות יותר מהר. כאן אנחנו משווים n בריבוע ו-n לוג n. ואתם רואים ש-n בריבוע מנצח. זה יותר מהר מ-n לוג n. אז הנה אני סידרתי לכם את סיבוכיות שונות, אבל לא הכל, יש אינסוף. אז כאן סידרתי לכם סיבוכיות, מקטן לגדול, אבל תשימו לב, זה לא הכל, יש הרבה דברים באמצע. אז אלגוריתם לוגריתמי, זה מאוד מהיר. שורש x או שורש n, זה יותר איטי מלוגריתם, אבל עדיין מאוד מהיר. אלגוריתם שעובד זמן ליניארי, אלגוריתם שעובד x לוג x או n לוג n, אלגוריתם ריבועי, אלגוריתם x בגובה 3, תת-תת x בגובה k, ואז יש פה אלגוריתמים מאוד מאוד איטיים, 2 בגובה x, או אפילו 2 בגובה 2 בגובה x, זה דברים מאוד מאוד איטיים. זה לא הכל, אבל זה סרגל כזה של סיבוכיות. לאלגוריתמים שהם לא אקספוננציאליים, שעובדים בזמן פולינומיאלי או פחות, קוראים להם אלגוריתמים יעילים, אז זה בעצם אלגוריתמים יעילים. אבל בהרבה מקרים לא נרצה אלגוריתם שסיבוכיות שלו יותר גדולה מ-x בשלישית, כי זה מתחיל להיות גם לאט. אז אלגוריתמים יעילים הם נמצאים איפשהו כאן. שוב, אתה יכול לחזור על זה? לא שמעתי פשוט. כן, כן, כן. זה סרגל של סיבוכיות. אם, שתיים, אם יש לנו מספר בגובה משהו, זה בכלל מאוד מאוד איטי. Yeah. זה כבר עבור x גדול מ-50 או 40 זה כבר לא עובד טוב, צריך לחכות המון זמן. אז אלגוריתמים יעילים נמצאים כאן, אבל בדרך כלל בחיים רגילים יותר מ-x בגובה 3 זה מתחיל להיות לאט. כלומר, אלגוריתמים, רוב האלגוריתמים פרקטיים הם איפשהו כאן. רוב האלגוריתמים שימושיים הם נמצאים בסיבוכיות כאלה. או שזה לוגריתם x, או שזה שורש x, או שזה x, או x לוג x, או x בריבוע, לפעמים x בשלישית, אבל כאן בדרך כלל אלגוריתמים פחות שימושיים, כי הם מאוד איטיים, עובדים מאוד לאט, סלואו.
איגור, איזה דוגמה יש לך לשתיים בחזקת X של קוד? יש לך דוגמה? יש לכל מיני שחמט אולי, זה דברים קשים. אה, שחמט, כן. משחקים, משחקים, משחקים הם שם. משחקים מתקדמים, לא משחקים X עיגול, אלא משחקים מתקדמים. סודוקו, כן, דברים כאלו. סודוקו גם? תשמע, לא שהוא כאן, הוא יכול להיות גם יותר ימינה. כלומר, או שהוא כאן או שיותר ימינה. וכאן אני שמתי לכם טבלה רק כדי שתבינו עד כמה סיבוכיות היא מכריעה. אם x שווה ל-10, אז לוגריתם x זה פעולה אחת, זה מהר. שורש x זה 3, זה מהר. x זה 10, זה מהר. x לא x, זה לא 10, זה יש פה טעות, זה... לוגריתם, אז זה לוגריתם, זה גם 10, כי זה לוגריתם עשירי, זה 10. x בריבוע זה 100, x בשלישית זה 1,000, x ברביעית זה 10,000, ושתיים בגובה איקס זה 1024. חברים, זה אפשר לעשות בכל מחשב. אם איקס שווה 10, זה אפשר לעשות בכל מחשב. אבל אם איקס שווה 100, תסתכלו. זה אתם יכולים לעשות, זה מהר, זה מהר, זה מהר, זה מהר, זה מהר. אבל למשל, שתיים בגובה איקס כבר לא, זה בלתי אפשרי. כלומר, אפילו על איקס שווה ל-100, האלגוריתם הזה כבר לא יעבוד. אם אתם תיקחו x יותר גדול, למשל x שווה 10,000, אז כל האלגוריתמים האלו זה בסדר, זה עדיין אפשר איכשהו לעשות, אבל אפילו x בגובה 4 זה כבר לא ישים, כי x בגובה 16 זה מיליארד של מיליונים של מיליארדים, זה כבר לא ישים. ואם אתם לוקחים x גדול, מיליון, תשימו לב, אתם תוכלו להריץ אלגוריתמים רק עם סיבוכיות כזו. אתם לא תוכלו להריץ אפילו אלגוריתם x בשלישית על מיליון תצפיות. כי אתם רואים, זה ידרוש מיליארד מיליארדים פעולות. אולי תוך שנה זה יסיים עבודה. אבל אתם רואים סיבוכיות, זה גורם, זה מה שמכריע עד כמה אלגוריתם שלכם יכול להיות שימושי ומתי. בכל המחשב? לא, תלוי, תשמע, אולי יש, אולי נגיד לפנטגון, יש מחשב שיותר שלי 100 פעם. אבל תשים לב, אם אתה מחלק את זה ב-100, אז זה יהיה במקום 1E, 1, 10 בגובה 24, זה 10 בגובה 22. זה עדיין גם, זה גם בעיה. השוני בין מעבדים לא מתבטא רק במהירות שלהם, מתבטא גם בכמה פקודות שמורות להם בקשר, וכמה הם צריכים כבר ללכת לזיכרון. נכון, נכון, אבל אנחנו סופרים כמות פעולות. נכון, נכון, אנחנו סופרים כמות פעולות, ומה שחשוב כאן, מחלקות סיבוכיות יותר גדולות, עבור קלטים מספיק גדולים הם כבר ממש לא שימושים. למשל, לגריף של X, אתם יכולים להשתמש אותו על איזה X שאתם רוצים, כמעט, כן? כי לגריף, אפילו אם אתם תיקחו כאן 10 בגובה 100, לגריף של 10 בגובה 100 זה 100. זה מהר. זה יעבוד על כל מחשב, אפילו על מחשב שעולה 100 דולר. אם אתם, יש לכם שורש, שורש של X, זה כבר מתחיל להיות בעיה. כי שורש של 10 בגובה 100 זה 10 בגובה 50. זה כבר לא כל מחשב מסוגל לעשות. כן. אתה יכול לחזור על דוגמה של 2 בגובה X? מה הייתה? אתה יכול לתת דוגמה של זה של קוד? גרף? גרף? מה אתה מתכוון דוגמה? לא, קוד. היה לנו קוד, אני כבר שכחתי. איזה קוד? של 2 בגובה X. זה יהיה בהמשך דווקא, זה יהיה בהמשך. אוקיי. אתה היום מקדים, מצוין, כן, כן. כן. בסדר גמור, כן, כן, יהיה לנו בדיוק. אז אתם רואים, חברים, סיבוכיות זה מושג חשוב, כי הוא בעצם מבטא לנו, אומר לנו, איפה הגרים שלנו נמצא, עד איזה קלטים כדאי להשתמש בו, עבור איזה קלטים לא כדאי להשתמש. אז יודעת, יכולת לחשב סיבוכיות של אלגוריתם, זה יכולת מאוד חשובה. ואם אתם תחפשו בספרים, יש הרבה אלגוריתמים שונים, ובדרך כלל ליד אלגוריתם כותבים מה סיבוכיות. למשל, אם אתם תלכו לספר ותסתכלו על איזשהו אלגוריתם שממיין, אלגוריתם מיון, אתם תראו שאלגוריתם מיון, למשל יש אלגוריתם שנקרא קוויקסור, מיון מהיר, שזה מצוין, נשמע נכון? סיבוכיות זמן עבודה שלו אין לו גן. זאת אומרת שאם אתם רוצים למיין אלף מספרים, זה יעבוד בממוצע אלף אלגוריתם אלף פעולות.
אוקיי? אם אתם רוצים להכפיל מטריצה במטריצה, זה כבר יהיה יותר כבד. זה יהיה N בגובה משהו, בגובה 2 או איזשהו מספר, N בגובה איזשהו מספר. אז תלוי, לכל אלגוריתם יש סיבוכיות. אז אני חושב יש לנו דוגמה, יש פה כמה דוגמאות, כן, בואו נסתכל, יש פה כמה דוגמאות, ובסוף יהיה גם מה שגל, אתה שאלת, שתיים בגובהים. בואו ננסה לחשב כאן סיבוכיות. תנסו אתם לנחש מה כאן סיבוכיות, ליניארית, לוגריתמית, שורש, או משהו אחר. כמה פה פעולות עושים כאן? אין. מה זה אין? פשוט המספר עצמו, לוג כאילו, לא? פחות, אולי פחות. תלוי. אבל כמה יש פעולות? יש פה לולאות או משהו? אין לולאות. אין, לא, זה פשוט, בסדר, זה פעולה אחת, אולי שלוש, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. יש פה כמות קבועה של פעולות, חברים. נכון? זה פשוט צריך לספור, אין פה לולאות, אין פה משהו, כן? זה פשוט קבוע. מספר קבוע של פעולות. תלוי, תלוי סופרים. זה מסמנים באו של אחת. סדר גודל של קבוע. זה פשוט, סופרים. כאן פעולה, אולי שתי פעולות, אבל לא משנה. כאן שתי פעולות, כאן שתי פעולות, כאן, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש פעולות, כאן לא? חמש. מה אתה אומר? לא, לא C סימנת את זה? שזה, אני מתבלבל אולי. בסדר, C זה קבוע, או של אחד. אה. אוקיי. מספר קבוע של פעולות. אוקיי, או של אחד. הנה דוגמה יותר מעניינת. כאן אנחנו בודקים האם מספר הוא ראשוני. אתם זוכרים? הנה כמה פעולות זה לוקח, זה מעניין. עכשיו אנחנו יכולים לדעת מה הסיבוכיות. תתעלמו מרואו הזה. זה מעניין. כמה פעולות זה עושה? אמרתם משהו? במקרה גרוע יותר. מה אמרתם? זה X, לא? נכון, X. אבל בואו נספור, כאן יש פעולה אחת, כאן יש N שווה 2, זה פעולה אחת, אופס, שנייה, זה פעולה אחת, כאן יש לולאה. אנחנו לא יודעים בדיוק כמה פעמים היא מתבצעת, כי יש כאן ברייק ואז היא נגמרת, נכון? אבל במקרה הגרוע ביותר, ברייק לא עובד אף פעם. אז היא עובדת במקרה הגרוע ביותר X פעמים. נכון, X פעמים. כמה יש כאן פעולות, תלוי איך סופרים. יש פה תנאי, יש פה פלוס שווה, נגיד 4X. אוקיי. כאן יש לנו בדיקה, זה פעולה אחת. כאן אנחנו מדפיסים, זה פעולה אחת. וכאן אנחנו שוב מדפיסים, זה פעולה אחת. אז אם סופרים, זה יוצא 4X פלוס 5. אז זה סדר גודל של N פעולות. זה מספר פעולות שהאלגוריתם הזה דורש. ואתם זוכרים, היה לנו קוד שבודק האם מספר ראשוני, אבל לא רץ על כל X, אלא רץ על שורש X. אז מה הסיבוכיות שלו יהיה? כמה פעולות אנחנו נעשה אם אנחנו עושים עד שורש X? שורש. אז שורש זה שורש X, זה יותר מהיר, נכון? זה יותר מהיר. לא, לא אין X, כאן זה X. סליחה, כאן זה X. מה כאן? כמה פעולות עושים כאן? כאן פונקציה מקבלת שם של הקובץ, רשימה, ושומרת רשימה בתוך הקובץ. בואו נספור כמה פעולות זה עושה. תנסו אתם לספור. מי ליסט? גודל של רשימה. גודל של רשימה. אוקיי, אז יש כאן פעולה אחת, וכאן יש לולה שרצה כמה פעמים, N, כאשר N זה אורך רשימה. אורך רשימה. וכמה יש כאן פעולות? תלוי, אולי זה 3, פעולות 4, זה לא משנה. נגיד 3, אז 3 N. וכאן פעולה אחת. אז סך הכל זה רץ 3 N פלוס 2, סדר גודל של N. כאשר מה זה N? זה אורך של רשימה. אז כאן זה פונקציה ליניארית, זה בסדר, משהו ליניארי זה בסדר. אוקיי, כאן זה קופון קולקטור.
אתם זוכרים, ילד מקבל מעטפות, בכל מעטפה יש מדבקה, והוא קונה מעטפות שוב ושוב ושוב ושוב, עד שיש לו כל המדבקות. מה מספר פעולות כאן? מתי אנחנו עוצרים כאן? עד שכאשר יש לו כל המדבקות, נכון? אבל זה תהליך אקראי. אז במקרה הגרוע ביותר, האלגוריתם הזה בכלל לא יעצור, חברים. אם לא יהיו כל המדבקות, הוא יקנה שוב, הוא יקנה שוב, הוא יקנה שוב, ולא יעצור. אז דווקא האלגוריתם הזה לא מעניין להסתכל במקרה הגרוע ביותר, כי במקרה הגרוע ביותר, האלגוריתם לא עוצר. ילד תמיד מקבל מדבקה ראשונה. שוב ראשונה, שוב ראשונה, שוב ראשונה, האלגוריתם לא יעצור. אז דווקא כאן, מקרה הגרוע ביותר הוא לא מעניין, דווקא כאן מקרה ממוצע הוא יותר מעניין. במקרה הממוצע צריך N log N פעולות. דווקא כאן מקרה ממוצע זה יותר טוב. כי במקרה הגרוע, האלגוריתם הזה בכלל לא עוצר. הוא לא ממשיך עד לנצח. אז כאן דווקא מקרה ממוצע. זה אנחנו לא נלמד. מקרה ממוצע זה קורסים אחרים. זה רק אני אומר לכם באופן כללי. זה ברור? בסדר? אז תמיד יהיה לנו מצב שכאילו, שנוכל למדוד את זה לפי המקרה הגרוע. נכון, בקורס הזה כן, כן. בחיים אמיתיים זה לא חייב להיות, אבל בקורס שלנו כן. אלא אם כן אתה יכולה לכתוב שזה אי אפשר, לא למדנו איך לעשות את זה, אבל כן. אוקיי. הנה פונקציה ריקורסיבית שמחשבת הצרף. אנחנו רוצים לדעת כמה זמן היא עובדת. אין בריבוע, לא? או, זו שאלה טובה. זה צריך קצת עבודה, זה צריך קצת חישוב, קצת מתמטיקה. שני n מינוס 1. נראה. אתם רואים, עכשיו זה יותר מסורבל ממה שהיה קודם, כי כאן יש קריאה ריקורסיבית, נכון? אז הנה נתחיל מסימון, מסמן זמן, לא זמן, מספר, מסמן מספר פעולות, מספר פעולות שאנחנו רוצים לספור של הפונקציה על קלט n ב-tn, time n. אנחנו רוצים לספור כמה פעולות פונקציה הזאת עושה על קלט n. בוא נספור, תסתכלו, יהיה פה משהו משוואה ריקורסיבית עכשיו. אוקיי. אז יש לנו תנאי, או שהוא מתקיים או שזה יתקיים, נכון? אנחנו מסתכלים במקרה הגרוע, במקרה הגרוע ביותר מי ייקח יותר זמן, זה או זה? קריאה שנייה, קריאה ריקורסיבית ייקח יותר זמן, נכון? כמה יש פה פעולות? יש כאן פעולת כפל, נכון? יש פעולת כפל, זה צד אחד. אבל מה יש פה עוד? צריך לפתור את השאלה עבור n-1. כמה פעולות צריך לפתור את השאלה עם n-1? לא יודעים. ככה רושמים את זה. הפונקציה פקטוריאל עצמה היא כתובה בתור ריקורסיה או בתור תלולה רגילה? לא, זה פונקציה שלנו, הנה היא כתיבה כאן. אה, סליחה, נכון. כן, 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 זה פונקציה שלנו, זה לא פונקציה. יש גם פונקציה כזו, אבל זו שלנו. אז חברים, תסתכלו, אני רוצה להסביר את זה שוב. אנחנו רוצים למדוד כמה פעולות לקח לפונקציה זו לחשב פונקציה. קודם כל סימון, T של N זה מספר פעולות שלוקח לפונקציה זו לחשב פונקציה, זה סימון. אז T של N שווה. כדי לחשב הצרף של n, יש לנו פעולה אחת זה כפל, פלוס לחשב הצרף של n מינוס 1. אז זאת משוואה ריקורסיבית. יש פה שתי נעלמים ורק משוואה אחת. עכשיו אני רוצה לחשב tn מינוס 1. תעצרו לי בבקשה אתם, למה שווה tn מינוס 1? 1 ועוד tn מינוס 2. יפה, פלוס tn מינוס 2. אז אני יכול להציב אותו כאן. מה שגלבוע אמר, אני יכול להציב את זה במשוואה ראשונה.
אז זה שווה 1 פלוס 1 פלוס TN מינוס 2, אז זה שווה 2 פלוס TN מינוס 2. האם אתם רואים לאן זה הולך? מה יהיה, אם אני אפשר, מה יהיה צד הבא, למה זה שווה? 3 פלוס TN מינוס 3, בטח. אם אנחנו נמשיך ככה, זה שווה 3 פלוס TN מינוס 3. ואז זה שווה 4 פלוס TN מינוס 4. מתי אנחנו נעצור עבור איזה T? איזה עצרת אנחנו יודעים לחשב? עצ אחת. אחרת של עצרת זאת אחת, זה רק פעולה אחת. אז זה ישווה ל-N פלוס T0. וזה נגיד אחת. אז זה שווה N. אז חישוב ריקורסיבי של עצרת לוקח N פעולות. אז זאת פונקציה ליניארית. מפתיע. בסדר. אבל יש לך... לא, חשבתי שיש שניים. אבל אם הייתי עושה את זה בלי, עם לולאות? זה גם הליניארי. גם הליניארי. בוא נסיים, כן, זה ליניארי. כן. מה אמרת, איריס? מה לא ברור? לא, אני בבתי, חשבתי, לרגע חשבתי על פיבונאצ'י. לא, זה לא פיבונאצ'י. פיבונאצ'י זה יותר גרוע. אז זה ליניארי, וגם מימוש בעזרת לולא, גם הוא יהיה ליניארי. אז זה ליניארי, זה בסדר, זו פונקציה ליניארית. אבל תשימו לב, חברים, לחשב סיבוכיות זה לא תמיד פשוט. אפילו כאן, כדי לחשב סיבוכיות, היינו צריכים, רשמנו בעצם, משוואת ריקורסיבית, וצריך לפתור אותה. ולא כל משוואה ריקורסיבית יכולים לפתור. אני חייב להגיד לכם, חדשות רעות, יש כאלו משוואות ריקורסיביות שלא יודעים לפתור. אין להם שיטה אנליטית לפתרון. אבל זאת משוואה ריקורסיבית פשוטה, אותה יודעים לפתור, וכאן קיבלנו N. זה היה די פשוט. אמרנו, TN שווה ל-1 פלוס TN מינוס 1, אבל TN מינוס 1 זה 1 פלוס TN מינוס 2. אז קיבלנו 2 פלוס TN מינוס 2. אם ככה נמשיך, זה מה שנקבל. 3 פלוס TN מינוס 3, 4 פלוס TN מינוס 4, בסופו של דבר מקבלים N פלוס T0, T0 זה צד אחד, זה תנאי הצירה או T1, זה לא משנה, אז צריך סדר גודל של N פעולות. זה אלגוריתם ליניארי. ליניארי זה טוב, זה מהר. אוקיי, עכשיו אתם שואלתם על 2 בגובה N. כן, אלגוריתם 2 בגובה N. זה בעצם מגדלי ענוי. אז בואו נחזור למגדלי ענוי ונחשב סיבוכיות שם. אוקיי. אתם רציתם לראות דוגמה שזה יצא 2 בגובה N. אוקיי, אז בואו נראה דוגמה. הנה. אתם זוכרים מגדלי ענוי? פתרנו את זה בצורה ריקורסיבית? כן. אני רוצה להראות לכם פתרון אלגוריתמי, כלומר קוד. הנה קוד. מה הסיבוכיות זמן עבודה? אוקיי. תסתכלו, נסמן ב-TN אורך הפתרון בגודל N. סימון. מספר פעולות. פעולות עבור N דיסקים. תעזרו לי אתם, למה זה שווה? כדי לפתור עבור N דיסקים, מה יש כאן? איך קוראים לזה? קריאה ריקורסיבית עבור איזה פרמטר? N מינוס 1. יש כאן עוד קריאה, אבל עם דיסק אחד, זה פעולה אחת. ומה יש כאן עוד? מה יש כאן עוד? עוד אחד כזה. עוד פעם TN מינוס 1. TN מינוס 1, נכון. אז כאן אנחנו מקבלים ש-TN שווה 1 פלוס פעמיים TN מינוס 1. אבל TN מינוס 1 זה אותו דבר.
זה אחת, פלוס פעמיים TN מינוס 2. נכון? אותו דבר, מה זה TN מינוס 1? זה פעם אחת פלוס פעמיים TN מינוס 2, נכון? אז אני מציף את זה כאן. אנחנו מקבלים ש-TN שווה 1 ועוד שניים, נכון? פלוס 2, כן, רק שנייה, אז אני מציף את זה, פלוס פעמיים TN מינוס 2. ואם אני מציף שוב, אני מקבל שזה שווה 1 פלוס 2, פלוס 2 בגובה 2, פלוס 2 בגובה 2 TN מינוס 3. ואם אנחנו נמשיך באותו דרך, אנחנו נראה ש-TN זה סדר גודל 2 בגובה N. וזה אלגוריתם מאוד איטי, או אלגוריתם אקספוננציאלי. אולי זה 2 בגובה N פלוס 1, או 2 בגובה N מינוס 1, זה לא משנה. רגע, אבל ה-2 בחזקת 2 בכל האחרים, זה מהצבא של TN מינוס 2 בתוך ה... בואו נראה. TN הגדול. שאלה טובה. תסתכלו. בהתחלה אמרנו ש... אופס, ציור. כן. בהתחלה אמרנו ש-TN שווה 1 פלוס פעמיים TN מינוס 1. וראינו ש-TN מינוס 1 זה אותו דבר, זה שווה 1 פלוס פעמיים TN מינוס 2. ועכשיו אנחנו מציבים במקום TN מינוס 1 את זה. אז זה שווה 1 פלוס 2, ועכשיו את מציבה 1 פלוס 2 TN מינוס 2. ועכשיו את פותחת כאן סוגריים, תסתכלי איריס. אז יש לך 1 פלוס 2 פלוס 2 כפול 2 פלוס 4 TN מינוס 2. וכך אנחנו ממשיכים. ממשיכים, זה יצא בעצם דבר הבא. 1 פלוס 2 בגובה 1, פלוס 2 בגובה 2, פלוס 2 בגובה 3, פלוס 2 בגובה 4, פלוס 2 בגובה n, t 0. זה מה שיוצא. זאת סדרה גיאומטרית, הנדסית, וסכום שלו זה בערך 2 בגובה n פלוס 1. יש פה קבוע שאני לא חישבתי, אבל זה יצא 2 בגובה n פלוס 1, שזה כמו 2 בגובה n, בסדר גודל של 2 בגובה n. אז זה אלגוריתם שמתגלה אינו הוא אקספוננציאלי, הוא בסופו של דבר הוא יהיה מאוד איטי. איגור, באופן כללי אם עושים פעמיים... היית נתקע... עם הפונקציה בעצמה? היית תקוע, באופן כללי אם עושים פעמיים ואז נתקעת. אני אומר, אם עושים פעמיים קריאה רקורסיבית לפונקציה, אז זה יוצא 2 בגובה n? תלוי, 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 תסתכל. תלוי. תשמע, יש קורס שלם ששם לומדים לפתור כאלה משוואות. כי יש הרבה מקרים. איזה קורס? פונקציות יוצרות, או קומבינטוריקה אנליטית, כל מיני דברים. כי יכול להיות, או גם אלגוריתמים. יכול להיות, יש לך משהו כזה. אז כאן אתה קורא רקורסיבית ל-N-2, קלט בגודל N-2 וגם בקלט בגודל חצי ממה שהיה. איך פותרים? אז חלק מזה אתם תלמדו מי שילמד באלגוריתמים, אבל זה לא פשוט. בקיצור זה לא פשוט. אני אראה לכם רק דוגמאות פשוטות. יש קורסים ששם לומדים לפתור חלק ממשוואות כאלו, אבל כמו שאמרתי לכם, באופן כללי יש משוואות רקורסיביות כאלו, משוואות הפרשים, שלא ניתנות לפתרון מדויק. לא יודעים פתרון אנליטי. בקורס שלנו אתם לא תראו כזה דברים, כאלה דברים. אבל יש שאלות שלא יודעים לחשב סיבוכיות. יש שאלה סיבוכיות במבחן, לחשב סיבוכיות? יכול להיות, כן. איגור, אתה יכול להסביר את זה שוב? כן? אני לא הבנתי למה זה 2 בגובה N. כי קודם זה היה 2N, אז למה פתאום זה נהיה 2 בגובה N? בשאלה עם הפונקציה של הפקטוריה. זה לא כאן, זה בפקטוריה. כן, אז מה ההבדל? זה בשניהם היה רקורסיבי. כן, אבל כאן...
כאן, רק שנייה, אנחנו כאן, יש לך תמיד שתי קריאות ריקורסיביות, ושם הייתה קריאה ריקורסיבית אחת. זה הבדל מאוד משמעותי. אז למה זה לא שתי N פשוט במקום? זה מה שמתמטיקה מראה לנו. זה לא תמיד כפול, אבל בכל מקרה אתה אמרת מה ההבדל, ההבדל ששם יש קריאה ריקורסיבית אחת, אז כאן יש שתי קריאות, וזה מה שמקבלים מפתרון. אני לא מבינה למה זה לא שתי N, איך זה נהיה שתיים בחזקת N? כי זה הפתרון. אנחנו מציבים מצבים, ויצא לנו ש-T של N שווה ל-1 פלוס 2 פלוס 4 פלוס 8 פלוס 16 פלוס 32, זה כל הסכום זה שווה 2 בגובה N, זה יהיה בשקף הבא. זה מה שיוצא, פשוט פותרים את המשוואה, ויצא לנו שיש פה 2 בגובה N. זה הפתרון, תסתכלי. TN שווה ל-1 פלוס 2 כפול TN מינוס 1. אבל מה זה TN מינוס 1? זה 1 פלוס 2, TN מינוס 2. אז אתה רואה, יש כבר 2 כפול 2. אחר כך יהיה לך עוד כפול 2. אז את מציבה, כל פעם יש לך 2 כפול 2 כפול 2. אז זה ייתן לך 2 בגובה N. קודם זה היה 1. אז זה היה כאילו 1 כפול 1 כפול 1 כפול 1, אז זה נתן לנו N. אבל כאן יש לך 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2, זה ייתן 2 בגובה N. בסדר? אוקיי, כן, תודה. ורציתי גם לשאול אותך, איך משתמשים בזה, אחרי שגיליתי מה הסיבוכיות, מה אני עושה עם זה? אוקיי, זה יהיה שאלה טובה. אוקיי, איך משתמשים זה שאלה טובה. נגיד, את מפתחת אלגוריתם, וקיצה לך סיבוכיות N בגובה 3. אוקיי. לא יודע, אלגוריתם לעבודה עם תמונות, או לעבודה עם אנשים, ויצא לך N בגובה 3. זה סיבוכיות שקיבלת. אז את מיד יודעת שהאלגוריתם שלך הוא יהיה מוגבל. על 1,000 תמונות הוא יעבוד. כי אם זה 1,000 תמונות, ואת רוצה לעשות אנליזה ל-1,000 תמונות, אז זה בערך מיליארד. אז האלגוריתם שלך על 1,000 תמונות הוא יעבוד. כי מיליארד פעולות מחשב יעשה תוך דקה, שנייה. אבל את יודעת גם שהאלגוריתם שלך הוא לא יתאים אם את רוצה לעבוד עם 1,000,000 תמונות. כי אם יש לך 1,000,000 תמונות בדאטה בייס שלך, והאלגוריתם שלך עובד בשלישית, אז 1,000,000 ב-3 זה מספר שמחשב לא יכול לעשות. אז קודם כל את יודעת מי סיבוכיות, איפה ובאיזה תנאים את יכולה להשתמש באלגוריתם שלך. רגע, למה 1,000,000 בשלישית הוא לא יוכל לעשות? זה, למחשבים של היום זה מעט. כי 1,000,000 בשלישית זה משחק גדול. אין מחשב שיודע לעשות כמות כזו של פעולות. תצטרכי לחכות הרבה זמן, שנה, שנים. אבל איך אתה מבין את זה רק מזה שזה N בשלישית? כי אני לוקח דוגמאות. אלו בשלושים. מיליארד, מיליארד מחשב יודע לעשות. אני פשוט יודע, מחשב יכול לעשות מיליארד פעולות בשנייה. אבל כמות כזו של פעולות, אני יודע, מחשב לא יודע לעשות מהר. אז קודם כל, מזה שאת יודעת סיבוכיות, את יודעת על איזה קלט את יכולה להשתמש באלגוריתם שלה. על 1,000 את יכולה להשתמש, 1,000 תמונות או 1,000 אנשים, ועל 1,000,000 אנשים את כבר לא יכולה להשתמש. כבר לא איתים, את צריכה אלגוריתם אחר. הבנתי, תודה. נכון, אז עוד הסבר למה ששאלת, למשל, קיבלת N בשלישית, ואת צריכה 1,000,000, ואת רואה שזה לא מתאים. אז מה עכשיו? את צריכה לחפש אלגוריתם עם סיבוכיות יותר קטנה. אולי מישהו יכול למכור לך אלגוריתם שעובד N לוג N. את אומרת, יפה, N לוג N יעבוד גם טוב על 1,000,000, כי אם את מציבה כאן 1,000,000, זה יצא פה N לוג N, זה 20,000,000. אז זה משהו מאוד חשוב. אוקיי? היה לי מקרה, סמסטר שעבר, אני חושב, שם בדיוק היה N בשלישית, ובאו אליי כמה סטודנטים, זה קורס מתקדם מתואר שני, ואומרים, אלגוריתם מספר לא עובד. הם אומרים, הנה אלגוריתם בספר לא עובד. אני אומר, למה לא עובד? הם אומרים כי הוא רץ, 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 ולא עוצר, לא עובד. ואני אמרתי להם, אז מה סיבוכיות? הם אמרו, בהם בשלישית. אמרתי להם, אז כמה יש לכם תצפיות? הם אמרו, 1,000,000. אז אמרתי, לכן זה לא עוצר, מה אתם רוצים? אתם רואים, זה מאוד חשוב לדעת סיבוכיות. אחרת אפשר לחכות לנצח כמה דברים. בסדר, אבל עוד פעם, אנחנו לומדים את זה רק חצי שיעור אחד. מי שילמד אלגוריתמים, אתם תלמדו את זה בצורה הרבה יותר טובה. בסדר, חברים?
אוקיי. אז זהו, סיימנו עם סיבוכיות. יש עוד חלק אחד קטן להיום ואנחנו נסיים. בואו רק נמצא אותו. בואו נראה. ממש בקצרה. זה מה שנקרא קבוצה, סט. זה חלק אחרון להיום. אני רק אזכיר לכם איפה אנחנו נמצאים. זה משהו פשוט, כן? אני יודע שאתם עייפים, אז זה משהו פשוט. למדנו הרבה סוגים של אובייקטים, חלק מהם ניתנים לשינוי וחלק לא. אז יש אלה שהם מוטבל, ניתנים לשינוי ואימוטבל. לא ניתנים לשינוי. אתם זוכרים, כן? רשימה זה מוטבל, אפשר לשנות. אינטג'ר זה אימוטבל, בוליאן, דיקשנרי זה כאן. טאפל זה כאן. עכשיו אנחנו נלמד סט, קבוצה. זה דומה מה שאתם לומדים בהסתברות קבוצות של אובייקטים. אפשר כאן לעשות חיתוך, משלים, איחוד, כל מיני דברים כאלה. אני מזכיר לכם שברשימה משתמשים בסוגריים מרובעים, נכון? בטאפל משתמשים בסוגריים עגולים, בדיקשנרי משתמשים בסוגריים מסולסלים. מה לגבי סט? אין סוגריים, נכון? נגמרו לנו כל הסוגריים. נכון? בסדר. אוקיי. אז זה מבנה שאנחנו רוצים ללמוד, זה משהו פשוט, כי יש לכם כבר הבנה בבסיס של כל השאר הדברים, אז אנחנו נלמד קבוצות ונסיים. אז אנחנו נלמד מבנה נתונים חדש קבוצות, איך לייצר קבוצות, איך להשתמש בקבוצות, וזה. אז קבוצה היא אוסף, תשימו לב חברים, זה לא סדרה, אין סדר, זה אוסף של איברים, כאשר כל איבר מופיע בקבוצה מקסימום פעם אחת. אם אתם יכולתם להגדיר רשימה שבה יש אותו איבר מספר פעמים, בקבוצה כל איבר יכול להופיע רק פעם אחת, או אפס, אם הוא לא מופיע. בקבוצה אין סדר, זה כמו בהסתברות חברים, קבוצה של אובייקטים אין בסדר, זה פשוט אוסף כל אובייקטים. אז אין סדר, וכל איבר מופיע פעם אחת לכל יותר. אם אתם רוצים להגדיר קבוצה, ככה מגדירים, בסוגריים, לא סליחה, זו לא קבוצה. כן, בסוגריים מסולסלים, אבל בלי החלק השני. אין פה מפתח ערך. אתם רואים, זה אותם סוגריים שהיו למילון, אבל מילון זה ערך מפתח, נכון? כאן יש רק ערכים, אז ככה מגדירים קבוצה. אני אדגים לכם עכשיו כאן, זה לא פייתון שלנו, הנה פייתון שלנו, הנה סט A, קבוצה שזה שבא... שימושים בהסתברות, לא לחיתוכים וכאלה, נכון, לא? נכון, print set A, print type set A, print מתודות, בוא נדפיס מתודות של סט, dir set. אוקיי, אז כאן, בוא נראה, דיבאגינג לא צריך. אוקיי. אני מייצר קבוצה עם איברים 1, 2, 3, אני מדפיס אותה, אני מדפיס טיפוס שלה, ואני מדפיס לכם כל המתודות של קבוצה. בואו נראה. אוקיי. מה יש כאן? נראה לי חסר סוגר אחד, לא? יכול להיות, כן, כן, כן. פרינט אולי? כן, פה, נכון? כן. וגם פה אולי, לא, זהו? סוגריים מעל ה... הבנתי, הבנתי, לא, לא, זה בסדר, כאן. אוקיי, כן, היה בעיה עם סוגריים, תודה. אוקיי. אז הנה, קבוצה שלנו, 1, 2, 3. תשימו לב, זה גם סוגריים מסולסלים כמו מילון, אבל במילון יש זוג, ערך מפתח, ערך מפתח, כאן יש רק ערכים,
זאת קבוצה שלנו, טיפוס של הסט, ואלו מתודות. ואני אמרתי לכם שמתודות שמתחילות עם אנדרסקונד, אנחנו לא לומדים בינתיים, אז יש רק מתודות בלי אנדרסקונד. הנה, אינטרסקשן, זה חיתוך של קבוצות. דיפרנס, זה הפרש של קבוצות. סאבסט, זה מוכל או לא מוכל. אז יש פה הרבה פונקציות של קבוצות. האם קבוצות זרות? is disjoint. זה XOR. כלומר, יש פה הרבה דברים של קבוצות, זה union, לאחד שתי קבוצות. אז רוב או חצי של מתודות של קבוצות, אתם מכירים מהסתברות. אז ככה מגדירים קבוצה. אם אתם רוצים לייצר קבוצה ריקה, סט עם סוגריים, אז זה מייצר קבוצה ריקה. ככה גם אפשר לייצר כמובן באופן דומה רשימה ריקה, מילון ריק, אז זה מייצר קבוצה ריקה. ואם אני עושה סט שווה סוגריים מסוצלות ריקות, כאילו, זה לא יעבוד? לא, לא, זה ככה, כי סט זה פונקציה. אוקיי. אתה קורא לי פונקציה, סט, ומייצר לך קבוצה ריקה. אז אלו מתודות של קבוצה, add, difference, union, disjoint, זה הרבה, חלק מהם אתם מכירים מהסתברות, חלק לא מכירים, צריך לקרוא. אני אראה לכם כמה דוגמאות על קבוצה. אז תסתכלו בבקשה כאן. אנחנו בונים קבוצה שבה יש 1, 2, 3, אנחנו מוסיפים לקבוצה 2, מה יקרה? כלום. כלום, כי יש כבר 2. בקבוצה המספרים לא יכולים להופיע יותר מפעם אחת. ואז אנחנו מוסיפים לקבוצה hello, ואז נראה רק hello. אוקיי. רק שנייה. לא, לא עושים פלוס שווה? או שזה כן אפשרי, אבל פשוט לא עשית. שנייה, בואו קודם נראה את זה. אוקיי, אז מה שאנחנו מקבלים, קבוצה 1, 2, 3, הוספנו לה 2, אבל 2 כבר היה, לכן שום דבר לא השתנה, וכאן הוספנו חילוב. אז זה מה שקיבלנו. מתודה קליר, מה שעושה מוחק את הכל, משחרר את זיכרון. S1 קליר, מדפיסים S1, ואז... איגור, יש לעשות פלוס שווה? שנייה, שנייה. אתה יכול להריץ בקוד סקלטר ולבדוק. אוקיי, אז S1 קליר מוחק לנו הכל מקבוצה. אוקיי. S1 מינוס S2, מה שזה עושה זה הפרש בין הקבוצות. מה עושה הפרש בין הקבוצות? מי זוכר? מה זה קבוצה A מינוס קבוצה B? שלוש. מה זה? מה שנמצא ב-A ולא ב-B. נכון, זה זה. אז A מינוס B זה הפרש בין הקבוצות. אפשר לעשות את זה פשוט S1 מינוס S2, או S2 מינוס S1, לפי הסדר. או אתם יכולים להגיד ככה, S1, קוראים למתודה דיפרנס, S2. זה עושה אותו דבר. אז זה למשל הפרש בין הקבוצות. מה יש עוד מעניין? יוניון, ייחוד קבוצות. S1, יוניון S2. S2, יוניון של S1, זה מחזיר לנו ייחוד של שתי קבוצות. A1, יוניון S2. S1, יוניון S2. זה בונה לנו ייחוד סליחה. זה ממש שאלות בהסתברות אפשר לפתור בקלות. לא בקלות, אבל זה יכול לעזור. אוקיי. כאן אתם שואלים האם S1 הוא סאבסט של S3 והפוך, וכאן אתם שואלים
האם קבוצות זרות? האם S1 ו-S1 זרה? הן לא זרות, כי זו אותה קבוצה. האם S4 ו-S1 זרות? אז אפשר לקרוא למתודה EASY JOIN שמחזירה TRUE עם קבוצות זרות, אחרת היא מחזירה FALSE. כאן אני לא עוצר יותר מדי, כי זה דברים של הקבוצות של הסתברות, אבל אתם רואים, אפשר כיוון, באמת אפשר לפתור שאלות בהסתברות. איגור, מה זאת המתודה הראשונה? מה את אומרת? המתודה הראשונה, מה היא? איזה, היא סאבסט, זה מוכל. מוכל? תודה. כן, כן, בוא נרשום, היא סאבסט זה זה. ו-EASY JOIN זה אומר, האם קבוצות זרות? האם קבוצות זרות? רגע, אז אתה אומר S3 מוכל ב-S1? לא הפוך, נכון? תסתכלי, ב-3, בשורה אחת, כן, הנה פתרון. אנחנו שואלים האם S3, אם הוא מוכל ב-S1? והתשובה היא כן. כאן אנחנו שואלים האם S1 מוכל ב-S3? והתשובה היא false. וכאן אנחנו שואלים האם S1 disjoint זר עם S1? התשובה היא false. וכאן אנחנו שואלים האם F4 הוא זר עם S1? והתשובה היא true. בסדר? תשימו לב חברים, בדיוק כמו מנגנון של least comprehension או מילון comprehension, dictionary comprehension, אפשר גם לייצר באותה דרך קבוצות S1 שווה I for I in range 10. אז זה מייצר לנו קבוצה של כל איברים מ-0 עד 9. וכאן אנחנו מייצרים מילון בעזרת least comprehension. אז רשימה זה, סליחה, קבוצה זה אובייקט מאוד מאוד נוח. למה זה לא כתוב בסוגריים מסולסלים את הסט? איפה? כך הוא מדפיס. זה לא משנה, כי כך הוא מדפיס. זה הדפסה, זה לא פייתון, זה הדפסה. הדפסה יכולה להדפיס ישר נוח לו. וזה גם תלוי, תסתכלי, זה גם, תחשיבי, זה גם תלוי איפה את מריצה. פייתון, ספיידר יכול להדפיס בדרך א', קוד סקלפטור יכול להדפיס בדרך ב', אבל זה לא משנה, זה רק הדפסה. כן, כי ראינו מקודם שהיה בסוגריים מסולסלים. זהו, משהו, כי יש קוד שאני מריץ בקוד סקלפטור, יש משהו שאני מריץ באנקונדה, אז הם מדפיסים את זה שונה, אבל זה לא משנה, כי זה רק הדפסה. בסדר? Okay, כן. זה פשוט הדפסה, הוא מדפיס משהו איך שהם השתמשו. Okay. אבל את צודקת, כן, זה נראה לי שונה. אוקיי. איגור, מה זה דיסקארדה? יש שם מתודה כזאת. איזה מתודה? השישית, מלמעלה. צריך לקרוא, זה לא יודע, דיסקארד. כנראה משהו לזרוק, אבל אני לא יודע. זה צריך לקרוא, כן. אני לא מכיר הכל. אבל אלו שמסתברים, אני מכיר טוב. אוקיי. בואו נשתמש במתודה. כתוב פונקציה שמקבלת רשימה של מחרזות, רשימה של מחרזות, ומחזירה מספר מילים שונות ברשימה. הנה דוגמה. פונקציה שלנו קיבלה רשימה, למשל hello, a, היי, והיא צריכה להחזיר כמה מילים שונות כאן יש, כאן היא צריכה להחזיר שתיים. מה הייתם עושים? איך אפשר לדעת כמה מילים שונות יש ברשימה? הערך שלה, כי כולם שונים. לא, מכניס לסט קודם. יש אותה מילה פעמיים או שלוש. מה אמרתי גלבון? מכניס אותה לסט ואז סופר כמה יש בסט. יפה, אז תסתכלי מה שאמרת קודם. אני לא שמתי לב שזאת רשימה ולא סט. אז קודם כל אנחנו נהפוך רשימה לקבוצה, ואז נגדיר אורך שלה. זה פתרון. נהפוך מילה לקבוצה, ואז לא יהיו לנו כפילויות, ואז נגדיר אורך של קבוצה. זה פתרון. הנה פתרון. מחזירים
אורך, כאשר אנחנו עושים המרה מרשימה לקבוצה. יפה מאוד. אתם רואים, זה עזר לנו. בלי קבוצות היינו צריכים לחפש כל הכפילויות, למחוק אותן, יותר מסביב. אוקיי, אני רוצה רק לראות. בסדר. אז אתה רואה, הנה דיסקארט. הוא מוחק אם יש כזה איבר, אבל אם אין כזה איבר הוא לא מוחק. זה דומה קצת לקריא. אומרים, עוד דבר אחד, יש מה שנקרא frozen set, זה בדיוק כמו set, אבל לא ניתן לשינוי. אתם זוכרים, יש רשימה ויש טאפל. טאפל זה כמו רשימה, אבל לא ניתן לשינוי. זוכרים? כן. אז frozen set זה כמו set, אבל אי אפשר לשינוי. לא נתעמת בזה, בסדר? אז יש גם frozen set, זה כמו set, אבל לא ניתן לשינוי. יש עוד דבר אחד ואנחנו נסיים. אני אגזור קצת על הקבוצות פעם הבאה, אבל לפחות שתראו את זה עכשיו. וזה דבר אחרון להיום. זה שאלה בקבינטוריקה שאפשר לשאול, כמה מילים שונות באורך N, באורך 6, ניתן להרחיב מאותיות של מילה מתמטיקה? מה אתם אומרים? זאת שאלה קבינטורית. נספור כמה יש, ואז נעשה לכל אחד עצרת. מה כמה יש? כמה יש אותיות, M, כמה יש T, כמה יש H מכל סוג, ואז עצרת לכל אחד. בהכפלה. אוקיי, זאת תשובה סופית. זה התכוונת? מה אתה אומר? וזה? כן, רק שזה עם צירופים, כן. זה אותו דבר. זאת תשובה סופית, אני לא חושב שהיא מאוד, בוא נגיד, קצרה, או לפחות פשוטה, או קצרה. זאת תשובה. יש 29,730 מילים שונים באורך 6. אז בפתרון קבינטורי הוא לא הכי פשוט. אם ככה אתם תופסים איזשהו בן אדם ואומרים לו לספור, הוא יטעה בפתרון. כי זה ארוך, יש פה 6 מחוברים וכל מחובר צריך לעשות משהו. זה לא השאלה הכי פשוטה. למה אני מראה לכם אותה? כי אפשר לפתור את זה בעזרת פייתון, בשורה אחת. זה אנחנו לא נלמד, אבל מי שמעניין זה יכול להסתכל. אם אתם רוצים לפתור את השאלה בפייתון, זה שורה אחת ונותן לכם תשובה. אתם רואים איזה כוח יש לפייתון. זה פתרון קבינטורי שרוב אנשים טועים בו, לפחות בהתחלה, צריך לתקן אחר כך. וזה פתרון בעזרת פייתון. יש ספרייה שאנחנו לא למדנו שנקראת איתרטוט, שיודעת לייצר לנו פרמוטציות. אנחנו מייצרים כל פרמוטציות בגודל 6 ממילה מתמטיקה, אבל יש פה כפילויות, אז אנחנו הופכים את זה לסט, ואז מסתכלים כמה מילים שונים יש. תשוו את הפתרון זה עם פתרון ראשון, וככה זה שאלה מחשבה מה יותר פשוט. אתם רואים, אז פייתון יכול לעזור לכם גם בשאלות קומבינטוריקה, לפחות לבדוק שאתם לא טעיתם. הספרייה איתר טולס, אנחנו לא למדים אותה, אבל היא ספריית שימושית לכל מיני, לייצר קבוצות, פרמוטציות, אובייקטים, זה משהו מאוד מעניין, זה יכול לעזור, זו ספרייה מאוד מאוד שימושית. אבל תסתכלו, בקרלות אתם פותרים שאלה קומבינטורית שהיא לא פשוטה. לא קשה, אבל לא פשוטה. כן. למה? לא, בשום שנה. הבנת? כן, זה הסתדר? נראה לי. כן. אנחנו מייצרים כל הבחירות של 6 אותיות ממילה מתמטיקה. יש כפילויות, לכן אנחנו עושים סט
כדי שלא יהיו כפילויות, ואז מחזירים כמה אובייקטים יש. זה פתרון של אחד. למה יש שם 7 בחר 6? לא, זה קומבינטוריקה, זה... תחשבו, בסדר? תחשבו, זה אם אתם רוצים, אני אסביר לכם פעם הבאה, זה כבר לא פייתון. את חושבת על פתרון מתמטי? כן. בסדר, אני אסביר לכם פעם הבאה. אם זה מעניין, אני אסביר פעם הבאה, בסדר? אנחנו פייתון, לנו חשוב את הפתרון הזה, השחור הזה. אוקיי, בסדר חברים, תודה רבה לכם. אנחנו נתראה שבוע הבא, להתראות. תודה. תודה. אוקיי.